ברוכים הבאים, השווים לפרק מיוחד. דירוג 20 הקבוצות הטובות בעולם, נכון להיום. מאוד מאוד מוזר. אנחנו יושבים פה ביום רביעי בבוקר, ולפני לא יותר מדי שעות גם ישבנו במקום הזה, מוטלה. אהלן. מה קורה? אני רואה אותך. מרגיש כאילו לא הלכתי. כן, ממש ככה. כאילו אנחנו יצאנו מפה אתמול בערב, ביום שלישי בערב, בשבילכם זה שלשום, כאילו, הפרק הזה יעלה ביום חמישי. ככה שחקני NBA מרגישים? כן. רק שבדרך הם עושים עוד הרבה כיף. אני השכבתי את הילדה והלכתי שם, כאילו. אז אני לא. אז אנחנו הקלטנו את הפרק הרגיל, בוא נקרא לו ככה, של הכל מקצועי, ביום שלישי בערב, הוא עלה מיד לאחר ההקלטה. אנחנו עכשיו ביום רביעי בבוקר, מקליטים פרק נוסף, שיהיה לכם לחגים. הפרק הזה יעלה ביום חמישי בשעות הצהריים, אני כך אמור לפחות לעכשיו. אז קודם כל אתם יכולים ללכת להאזין לפרק הקודם שהוקלט, הוא מדבר על נושאים, האמת שלא רק אקטואליה, יש שם הרבה נושאים רוחביים, אבל היררכית, הוא קודם, והפרק הנוכחי, וואלה, ניתן להאזנה גם עד שהליגות יתחדשו בעצם. אנחנו בפגרת נבחרות, אנחנו מנצלים את פגרת הנבחרות כדי לדבר על כדורגל הקבוצות עד עכשיו. מה זה אומר לדבר על כדורגל הקבוצות? אנחנו דירגנו את 20 הקבוצות הטובות בעולם, נכון להיום. אין פה קבוצות מחוץ לאירופה, למרות שאני אומר בעולם, בשנים אחרות או בדירוגים אחרים, היינו אולי יכולים להכניס, אני בדירוג הזה אין, וכשאנחנו אומרים הטובות בעולם, זה כמובן דבר שמשתנה משבוע לשבוע. זה לא אומר שמי ששמנו מקום רביעי, אנחנו בוודאות חושבים שהוא ינצח את מקום שביעי, אם עכשיו יהיה משחק ביניהם. המטרה היא ליצור דיון בינינו על מצבן של הקבוצות, גם אולי לתת לכם נקודות למחשבה על כל הקבוצות האלה. אנחנו מסתמכים גם על היכולת של הקבוצות והתוצאות של הקבוצות בכמעט חודשיים מפתיחת העונה, אבל גם על כמה משחקים קשים היו להם, ואיך דברים נראים טיפה במבט קדימה. אוקיי? זה מין מיקס כזה שמשלב הרבה דברים. אנחנו נדבר בכל קבוצה על נקודה מסוימת, אולי נקודה מקצועית, אולי שחקן, אולי מאמן, אולי מגמה, וזה הכל. לפני שנתחיל, אני אגיד שהפרק הזה הוא כמובן פרק דירוג, והמקום הראשון יגיע בסוף. אנחנו מתחילים מ-20 ל-1, מסיימים ב-1. אם אנחנו מדברים על וויסקי ולא על כדורגל, אז לא צריך לחכות עד הסוף של הפרק, כי אנחנו כבר יודעים שהמקום הראשון בעולם הוא וויסקי ישראלי, הוויסקי של מיל קנני, M&H, הוא זכה בתואר רשמית, זה לא דירוג סובייקטיבי שלנו. לא דעתי המופרכת, אתה אומר. כן, בדיוק. הוא זכה תכלס בוורד וויסקי אוורד, זה מונדיאל הוויסקי, כן, וויסקי שמיוצר בתל אביב על בלומפילד, זכה בתואר הכי גדול שיש, זה מדובר בסינגל מאלט, לפי המסורת הסקוטית, אבל עם השמש והחום הישראלים, לכו תבקרו אם אתם רוצים שם, ליד בלומפילד יש שם ביקורים במזקקה, תראו, עובדים תחת הרגולציות המחמירות ביותר, חומרי הגלם האיכותיים ביותר, ואם עניינתי אתכם, לי יש בבית את כל הסוגים, אם עניינתי אתכם ואתם רוצים, אתם יכולים גם לקבל הנחה, אם אתם מזמינים וויסקי של מיל קנני, אתם מכניסים בתשלום קופון פוד 10, POD 10, ומקבלים את ההנחה. פרנקפורט, היא הקבוצה שלא נכנסה לדירוג, אנחנו נותנים לה אזכור של כבוד. כי הייתה מאוד קרובה. אצל שנינו אני חושב היא הגיעה 21, נכון? גם וגם כשהתחלתי לחשוב על הדירוג, חשבתי בהתחלה שאולי יכול להיכנס לעשירייה. בגלל התוצאות המאוד מאוד יפות שלנו מתחילת העונה, אבל בסוף, איך שראיתי את הכל ועברתי על הכל, אז זה לא נכנס אפילו ל-20, אבל היא שווה אזכור. גם שטוטגרט ואתלטיק בלבאו, אני חושב ששוות אזכור, פתחו מאוד יפה את העונה. אבל הן גם לא מצאו את עצמן בטופ 20, לא אצלי ולא אצלך. כן, נגיד ש19 קבוצות זהות נמצאות לא בדיוק באותו מקום, מקומות די דומים רובן, אבל לא בדיוק, נמצאות ב-20 גם שלי וגם של מוטלה. קבוצה אחת עוד מעט נגיע אליה, היא שונה,
אנחנו נלך בסדר לפי הדירוג שלי, אבל אני כמובן כל הזמן גם אגיד מה הדירוג של מוטלה, וגם נדבר על ההבדלים בינינו. אגב, מבין השלוש, פרנקפורט, שטוטגרט ובלבאו, אם אני מוכרח לאמר מי תעשה עונה יותר טובה, אני אומר לך על בלבאו. יש לי תחושה מאוד טובה למה שקורה שם העונה. מאז שוולברדי הגיע עם קבוצה שהרבה יותר קשה לשחק נגדה, ניקו נשאר, שזה מטורף, והוא נראה טוב. כן, איניאקי עדיין טוב, סאנסט מדהים. נכון. דעתי בלבאו יכול לעשות עונה גדולה. זה פרק על אלה שכמעט נכנסו לדירוג. בוא נעשה את הפרק על הדירוג. מקום 20. דורטמונד. אצל מוטלה, מקום 18. נכון. מגמר ליגת האלופות, לשאלה האם היא בכלל נכנסת לטופ 20. זו שאלה טובה גם כי יש עוד גרמניות שאפשר לשאול עליהן משהו בסגנון. למשל פרנקפורט שהזכרנו. אז דורטמונד בפנים אצלי, פרנקפורט לא. אבל דורטמונד היא גם רק הקבוצה הגרמנית הרביעית במיקום הזה, במקום הרביעי מבין הגרמניות במיקום האלה, יש 3 מעליה, והשלוש האלה מעליה גם בטבלת הבונדסליגה. כרגע דורטמונד במקום השביעי בלבד בבונדסליגה, אבל זה 4 נקודות עם מקום ראשון. זה לא שהיא ככה פערים עצומים. למה היא פה? כמה סיבות. בליגת האלופות דורטמונד אומנם פגשה יריבות נוחות, אבל היא ניצחה את שני המשחקים שלה, נגד סלטיק ונגד ברוש, מול סלטיק כבשה 7 שערים. היא הובסה מול שטוטגרט, אבל היא כן ניצחה את פרנקפורט, שתי קבוצות שכבר הוזכרו בו. יש את עניין האצטדיון לטובה, כרגיל, 4 משחקי ליגה העונה בדורטמונד, והקבוצה ניצחה בכולם, וכבשה 17 שערים בארבעת המשחקים האלה, זה ממוצע של מעל 4 למשחק. ב4 משחקי חוץ העונה, דורטמונד ניצחה רק פעם אחת וכבשה 5, שזה הבדל גדול. בתחילת העונה דיברנו בהרחבה על גיטנס, עשינו את השינוי מבינו גיטנס לגיטנס, והיה באמת הרבה ממה להתלהב, אבל לאחרונה אנחנו רואים גם את הצדדים הפחות שלו, הוא עדיין נעלם בהרבה משחקים, מי שלא נעלם הוא הדיימי, שאולי לא תמיד נראה כמו השחקן הכי מלוטש, אני חושב שזה גם המעבר בין העמדות שכל הזמן, זה מצד אחד הופך אותו למגוון, מצד שני אתה עוד לא בדיוק יודע מה הוא. כן, אתה לא יודע מה הוא באופן כללי, כי הוא מהיר, והוא עובד, והוא סבבה בהכל, אבל כאילו חסר עדיין, לא יודע, כאילו אתה אומר, רגע, אבל זה יכול להיות יותר, אני מרגיש שזה יכול להיות יותר. לא, אני מדברים ככה, אם דורטמונד הייתה אלופת אירופה, כי אם הוא שם את הגולים שהיה צריך לשים בגמר ליגת האלופות, שדורטמונד הייתה דעתי 12-2 בעיטות לשער, חצי ראשון, והוא הגיע למצבים קורצים, אז אולי זה, לכן אנחנו נשמעים ככה, זה אומר הרבה. ואנחנו מדברים עליו, כי ב5 משחקים האחרונים, יש לו 5 שערים ו3 בישולים, אלה מספרים, ולכן צריך לראות, האם זה קורה, האם באמת האפקטיביות הזאת הולכת ועולה, ההתקדמות של דורטמונד במבט להמשך העונה עם המאמן החדש שלה, נורי שאין, תהיה הרבה על ההגנה. אחת הסיבות שהיא רק במקום ה-20, היא ההגנה שלוטרבק, פשוט נראה, אני אהיה עדין, לא טוב, זה הכי עדין שאפשר לתת, וזה אחרי יכולת מעולה בחלק האחרון של העונה שעברה, יורו, לא טוב. תשמע, דורטמונד חובה קצת, לדעתי מה שריאל מדריד חובה אחרי קרוס, אז דורטמונד אחרי אומלס, מי שבסוף היה מאוד משמעותי בהגעה שלהם לגמר, זה אומלס יותר מהכל, בעיניי, שהוא די החזיק שם את ההגנה, כי דורטמונד לא הייתה קבוצה טובה שנה שעברה בכלל, וגם השנה היא לא קבוצה טובה. היא לא קבוצה טובה. ועדיין, הצליחה, היא נכנסה ל-20 שלנו. כי יש לה כוח אש מטורף בהתקפה. בדיוק, יש לה כוח אש מטורף. אצלי אפילו 18, כי חשבתי על שתי הקבוצות ששמתי מתחת, ואמרתי, וואלה, אני מנצחת אותן. בסוף. אז הקבוצה שאני שמתי מעל, מקום 19, היא הקבוצה שמוטלה לא הכניס בכלל לדירוג שלו, שזו בנפיקה ליסבון, אצל מוטלה היא לא מופיעה ב-20. גם לא ב-23. גם לא ב-23. תכף נגיד מי כן נמצאת אצל מוטלה ב-20 ואצלי לא. בנפיקה אצלי היא מקום שלישי בליגה הפורטוגלית, זה כאילו הכי נמוך שיכולה להיות, נכון? אין מצב שבנפיקה מתישהו תהיה פחות ממקום שלישי. לא, מתחת זה ליגה שנייה כבר. כן, בדיוק. ועדיין אני חושב שהיא בפנים. למה? קודם כל יש לה משחק חסר, נשים את זה בצד, אז היא יכולה כמובן להתקדם, אבל אולי הכי חשוב. בשבוע שעבר היא פגשה בפעם הראשונה עונה יריבה חזקה. אתלטיקו מדריד. והיה שם מרחץ. מרשים מאוד, כן? היא פרקה את אתלטיקו 4-0. וניצחה במשחק הנוסף בליגת האלופות, היא גם ניצחה, זה היה נגד הכוכב האדום, כלומר היא מושלמת בליגת האלופות עד עכשיו.
זו לא בנפיקה של לפני שנתיים, שהייתה בטופ 10 בדירוג שלנו. נכון, אבל זאת הבנפיקה הכי טובה שראינו ב-15 שנה האחרונות, אז זה קצת לא הוגן אולי להשוות אליה. בדיוק, לא הוגן להשוות אליה. אני כן חושב שהיא מספיק ברמה כדי להיות במקום הזה. היא החליפה מאמן, ועם המאמן החדש ברונו לאגה זה נראה טוב עכשיו. שוב, אפקט המאמן החדש, אולי זה טיפה ישתנה, אבל זה מאמן שעם קדנציה שנייה במועדון, זה לא שהוא בא משום מקום. נכון, הקדנציה הראשונה גם הייתה מוצלחת, אבל כן, כמו שלישראל עכשיו יורד דירוג האשראי, כי אנחנו במלחמה, אז אותו דבר עם בנפיקה, בגלל שהם החליפו מאמנים, ובתחילת עונה, ולא אחרי משבר גדול מדי, אמרתי, אני קצת לא נוגע בזה. אוקיי. בוא נראה מה יש שם. מקבל. זה נראה קצת מחשיד. מקבל, צריך להגיד, לאגה הגיע לפני חודש, במקום שמיט. ראית את הדוקו על דימריה? התחלתי, האמת, לא וואו. אני שומע ביקורות סותרות. המרואיינים, אני לא מצליח להבין איך הם הביאו גם את מסי, גם את מוריני, אתה יודע, ממש כולם מתראיינים, צולע. אז דימריה עדיין שם, אוטמנדי עדיין שם, אבל בנפיקה מעניינת אותי דווקא בזכות שילוב טורקי-יווני, תאמינו לה. החלוץ המרכזי, ונגליס פבלידיס, שנה שעברה מלך שערי הליגה ההולנדית, כבש 29 שערים באלקמר, בנפיקה רכשה אותו ב-18 מיליון, בעבור היה מועמד לפרס פושקש על הגול היפה בעולם, לכו תסתכלו, תקלידו פבלידיס פושקש, תראו מה מדובר, והטורקי שלידו, קרם אקטרקוגלו, מי שזוכר עם גלאטסראי בשנה שעברה בליגת האלופות, זה שחקן שאיכשהו, תמיד יש מלא כוכבים שמות גדולים, ואז הוא מתבלט מעל כולם. במשחק האחרון נגיד שנבחרת טורקיה, נגד איסלנד, היה אילמז וגולר, והקאן שלנולו, קרם הוא זה שקבע 3 שער. זה בנפיקה מחזיקה עם הטורקי-יווני האלה, שחקני underrated. ולכן אני אומר, יש מצב שגם בנפיקה underrated. ולכן היא נכנסת אצלי פה בדירוג. אצל מוטלה אמרנו, היא לא נמצאת. מי שכן נמצאת אצל מוטלה בדירוג, ואצלי לא, אצלי הגיע 22 בחישוב שעשיתי, זו מרסיי. אז רק לפני שניתן למוטלה לדבר על מרסיי, נגיד שלפי הדיווחים הבוקר, פול פוגבה עומד לחתום שם. מקום 31 מרסיי עכשיו. עכשיו הורדת אותם. הורדת אותם. אני מבחינתי מתכחש. ערב הדירוג אני לא שמעתי את הניוז. פוגבה ורביו בקישור של מרסיי. וקונדוגביה. מה זה, תגיד? מה זה? אבל בוא נשים את פוגבה בצד, בלי פוגבה. למה מרסיי פה? מרסיי כאמור סיימה בסוף את העונה במקום שמיני. שנה שעברה מתחת לנס וליון, לא הייתה באירופה, הביאה את דזרבי, ופתחה את העונה בסערה עם 5-1 בחוץ על ברסט. להזכירך, מקום שלישי, הייתה מקום שני רוב העונה, סימה שלישי, קבוצת ליגת האלופות עם מאזן מושלם, ולא בדירוג, שזה כבר בעיה שלנו. סתם, היא לא בטופ 7 בליגה הצרפתית. בקיצור, מרסיי עם דזרבי, זה די דומה לברסה עם פליק. אתה לא מאמין איך הוא הצליח עם החבורה הזאת להנחיל שיטה כל כך מהר. הם נראים ממש טוב, מקום שלישי בליגה, היה להם את הניצחון המדהים בליון, שהסברנו לפני כמה פרקים כמה הוא משמעותי למרסיי. אז אני כן מתרשם, אבל מצד שני, כל הקבוצות שמעל מרסיי, לדעתי שם בצדק, וחובת ההוכחה עליה. היא כן לא באירופה השנה, ויש לנו עוד קבוצה בדירוג, עוד 2 קבוצות בדירוג שלו, לא, עוד קבוצה אחת בדירוג שלו באירופה. זה קצת קשה להשוות, אבל האופק שלהם להצליח בליגה הוא הרבה יותר גבוה משל קבוצות אחרות, לדעתי, שמתחרות ב2 או 3, 2-3 מפעלים. אז מקבוצה שלא באירופה, במקום ה-18 קבוצה שתזכה השנה בתואר אירופי. אתה חושב? בקונפרנס ליג. זה לא בטוח. אני לא אמרתי בטוח, אמרתי שזה האימון שלי, וזו צ'לסי, מקום 18 צ'לסי, אצל מוטלה היא 17, אנחנו מאוד קרובים, קבוצה מאוד בתעתע צ'לסי, לא? אתה לא סגור, כאילו היא לא יציבה, והסגל עוד רחוק מלהיות מחובר, אבל אז פתאום, כמה התקפות שהוא מרגיש הכי מחובר שיש, והנה בתקופה האחרונה עכשיו, 5 ניצחונות רצופים בכל המסגרות, צ'לסי מטפסת, אחרי כל הטיפוס הזה, תיקו בבית נגד נוטינגהאם. מרסקה עושה דברים מאוד מעניינים עם קוקוריה, מעלה אותו גבוה ולאמצע, לשחק מתחת החלוץ פתאום, באמצע התקפה. יש מאמן לצ'לסי. יש מאמן. וזו סיבה מרכזית של צ'לסי בדירוג. נראה שהמאמן גם נסגר על החלק הקדמי שטוב לו, מדואקה בימין, סנצ'ו בשמאל, ופלמר מאחורי ג'קסון, אין מקום לאנקונקו. שהוא הסיבה של צ'לסי בדירוג? מי? פלמר, כן. כן, ברור. כיום אחד השחקנים הטובים בעולם. יש לצ'לסי אחד השחקנים... אתה יודע מה? בוא תגיד, מה מקומו בהיררכיה העולמית של פלמר? חושב שטופ 30 כבר? לא משנה.
יותר גבוה. לא משנה לא, זה יותר... המיקום הקלאסי, הרבה לא יותר משנה גבוה. כמו המשמעות שלו בתוך קבוצה. בן אדם מאז שהוא הגיע, הוא כבש הכי הרבה שערי פרמייר ליג חוץ מהולנד. גם במה שהוא יכול להגיע במשחק נתון, יש לו רביעה אחת, ופעמיים שלו שער. הוא מעורב בהכי הרבה שערי פרמייר ליג חוץ מהולנד מאז שהוא הגיע, הוא כאילו השחקן, מה זה כאילו? הוא השחקן השני הכי טוב בליגה מספרית. כן, אתה מכיר את כל המספרים. ועדיין, אני הולך לפוצץ לך את המוח עכשיו. יאללה, בוקר, פלמר. קל לעשות את זה. פלמר, הרי הוא שחקן שיכול להתפוצץ עם 3 ברבע שעה בכל רגע, נכון? קרה? זה הקטע שלו. קרה יותר פעם אחת. כן. יש לו ב7 משחקי ליגה העונה, 6 שערים ו5 בישולים. עכשיו בוא נעשה את הקצב הזה לעונה שלמה. אתה יודע כמה הוא גומר הוא בקצב הזה? כמה? הוא בקצב של 30 ו-30. וואו. אתה יכול לגמור עם מסי. 30 גולים, 30 בישולים בעונה אחת? ראית פעם משהו כזה? 30 גולים, 30 בישולים. הרי 20 ו-20 זה כאילו... לא קרה. כן. 30 הוא בקצב... עכשיו, הוא לא יסיים עם 30-30, אבל וואלה, הוא יכול לסיים עם 20-20. וצריך להגיד, הוא עושה את זה לא בסיטי שהיא הקבוצה הכי טובה בעולם ב5 שנים האחרונות, הוא עושה את זה בקבוצה שהייתה בקיוס מוחלט. כן. אז כמו שציינת, פלמר הוא הסיבה המרכזית שצ'לסי פה. וזה שמנצחת משחקים, זה גם חשוב. זה נכון. עם זאת, צריך לציין, חשוב לציין, שלצ'לסי היה משחק בינוני פלוס עד קשה, רק אחד העונה. שזה נגד סיטי. יפסידה במשחק הזה. אז צריך לראות את צ'לסי של ברסקה מול יריבה חזקה נוספת. זה אגב יקרה מיד אחרי הפגרה, צ'לסי צחק באנפילד. מדד מצוין. מצד שני, כשדיברנו לפני הפרק, אפילו לפני הפרק, אמרתי לך שצ'לסי לדעתי יכול לנצח כל קבוצה בעולם. ולמה אמרתי את זה? כי באמת שדירקתי, הסתכלתי אם נגיד מקום 7 שלי, מנצח את 3, כאילו שיהיה קצת היגיון. ולא תמיד, אבל בצ'לסי אתה אומר, בוא, יכול לנצח גם את סיטי, יכול לנצח גם את ארסנל. ויכולה להפסיד לסרבט ג'נבה, כמו שקרה לפני רגע. בדיוק, אז היא הקבוצה הכי מתעתעת בדירוג בעיניי. 17, איינדובן, אצל מוטלה 20, היא סוגרת את הרשימה, המשכיות מרשימה מאוד מהעונה שעברה, אחרי ששברה את הליגה, פתחה את העונה הנוכחית, עם 8 ניצחונות ב8 משחקים, זה המאזן שלה כרגע, 100% הצלחה, מה שכן, הפסידה ליובנטוס בליגת האלופות, ועשתה טקו בבית נגד ספורטינג, זה לא נורא, כן? לא נורא. לא, אבל גם לא ניצחון, היא כן, צריך להגיד, הייתה יותר טובה אולי מספורטינג. בדיוק כמו שבאתי להגיד שזה מחמיא מאוד מאוד מאוד, כי זה לא מובן מאליו. בוא נגיד, הייתה מסוכנת יותר נגד ספורטינג, אז נראה איך זה יתקדם בהקשר של הצ'מפיונס. אתה יודע שאיוון, אתם יודעים, אני אשאל את כולם, שאיוון פרישיץ' הוא שחקן איינדובן? נמאס לו להרוויח שקל אחד. בדיוק, אחרי החתימת יורו באיידוק ספליט, לא, אבל הוא כמובן לא יהיה מהשחקנים המובילים של איינדובן, יש את בקיוקו, טילמן, לוסאנו בצדדים, תמיד מתלהבים מהכישרון של בקיוקו, אבל מליק טילמן הוא זה שהתחיל את העונה הכי טוב. ולא מזמן הרי בפרק, נראה לי לפני שבועיים, דיברנו על פוליסיק, ששים את פוליסיק באגף אחד ואת טילמן באגף השני בנבחרת ארצות הברית. יש לי תרבות פתוחה עם כל מי שרוצה שארצות הברית עושים חצי גמר מונדיאל ב-26. אז אני חושב אני לא יודע אם חצי, אבל תשמע, עם מארחת המונדיאל, אחת המארחות, יש מאמן טוב, היא תגיע רחוק. אגב, רק באיינדובן, עוד 2 אמריקאים, ריקרדו פפי, שעליו דיברת לפני שהוא נולד בערך. כן, ויש להם עוד קשר אמריקאי אחד. יש גם את מקני ביובנטוס, יש שחקנים ממש טובים לנבחרת ארצות הברית, אני לא סתם אומר את זה. אבל זה לא קשור לנושא. נחזור להולנד, הכל קשור, נחזור חזרה להולנד. אני לא בטוח שההגנה של איינדובן תחזיק מעמד כל הדרך, התקפה אבל יש, אמרנו, קישור, פיירמן, טיל, סחאוטון, 3 שחקני נבחרת הולנד. אז הגנה נראה. ההתקפה כבשה 27 שערים ב8 מחזורים, היא תהיה בסדר. אצל פטר בוס אבל, זו תמיד שאלת החלק האחורי. נכון. עכשיו, אם אני אתחיל את הדיבור על איינדובן, אתה לא תבין למה היא לא מקום ראשון בדירוג, ואז אני אסביר גם. אוקיי. בוס, קודם כל, הוא המאמן הכי טוב בהיסטוריה של איינדובן. מבין המאמנים שאימנו את איינדובן יותר מ-20 משחקים, יש לו 2.37 נקודות למשחק, הכי גבוה בהיסטוריה. 2.8 למשחק, יש להם 173 שערים ב60 משחקים, הוא הפסיד רק 6 פעמים, לקחו אליפות, כדורגל מדהים, מגיעים לדעתי 24-25 בעיטות לשער כל משחק, אבל כל מבחן גדול שהיה להם על קבוצה באזור של הרמה שלהם, זה היה נראה נורא. ארסנל שנה שעברה הם לא עברו את החצי, 4-0. שנה שעברה קיבלו את דורטמונד, שדורטמונד הייתה בכושר לא טוב, שמי נגמר ליגת האלופות, אני חושב שאני בטוח אמרתי שהם עוברים, אני לא זוכר מה אמרת, עפו. השנה אמרת, הפסידו ליובנטוס. אז הם מדהימים בכל מה שבלבל שלהם, אבל ברגע שיש מבחן אמיתי,
זה קורס, ולפורטוגליות שזה קורה, שיש פורטוגלי בעונה טובה, היא בדרך כלל מצליחה לעשות את האפגרייד הזה ולהגיע לרבע גמר ליגת האלופות, ראינו את זה עם פורטו וראינו את זה עם בנפיקה, לא חסרות דוגמאות. אייקס הגיע לחצי גמר ליגת האלופות, אצל איינדובן אני פחות רואה את זה קורה, זה המבחן שלהם השנה, אני יותר ספקן, אז שמתי אותם במקום ה-20, ברור שהם שווים את ה-20, אבל מעבר לזה... איינדובן גם הגיע אגב, אבל זה היה בזמן. ג'יסונג פארק. אבל אז היה שהקבוצות האלה היו יותר באזור, כן, כן. לא קשור כמובן. מה, הם עפו למילאן? מקום 16, אתלטיקו מדריד. משותף, כן. אצל מוטלה גם. אני מחזיר אותך ליום שדיברנו בהרחבה על המעבר המפתיע של חוליאן אלוורס. אם היינו עושים דירוג באותו יום, איפה אתלטיקו הייתה נכנסת? טופ 5, טופ 7. כן, 7 נגיד. אבל אז לא ידענו שחוליאן אלוורס היה השחקן היחיד בקבוצה. זה אף אחד לא אומר לנו. היום, תכלס, אובייקטיבית, לפי משחקים עד כה בלבד, היא לא טופ 20, בדיוק. ברור. אבל חשבתי לעצמי, לפני חודשיים הייתי שם אותה שישית, שביעית. אוקיי, אני מוריד אותה. עד כמה אפשר להוריד? עדיין, קבוצה לא משתנה בחודש ומשהו לחלוטין, ממקום 6 ל-30. אז היא נתקעה אצלי על מקום 16, גם אצלך בסופו של דבר. התפשרתי עם עצמי, בוא נגיד ככה. וזה כמובן מקום 16 לא טוב לשאיפות של סימאונה, כמובן, זה ברור. עכשיו, כשאלוורס עזב את סיטי, פפ הזהיר בפומבי, שהחיים של אלוורס לא יהיו קלים בקבוצה שהיא לא התקפית כמו סיטי. עכשיו, בינתיים זה נכון. אלוורס כבש מול סוסיידד מחזור אחרון, אבל כבר יש דיווחים שהוא לא מרוצה מכך שהוא משחק רחוק יחסית מהשאר, שהוא צריך לעשות כל מיני דברים, הגנה במקומות אחרים במגרש, דיווחים שהוא רוצה אפילו לעזוב. לא יודע עד כמה הם נכונים, אבל זה הולך עד לשם. בנוסף אליו הגיע הרי גם סורולוט, אבל, ויש גם את גריזמן ואת קוריאה, אבל אתלטיקו עם 13 שערים ב7 משחקים, זה לא טוב. זה לא טוב. חשבנו שהיא תהיה קבוצת התקפה טובה, אבל זה לא טוב. מי שכן אחלה בינתיים, השחקנים החדשים הוא גלגר. אתלטיקו, אמרנו את זה על צ'לסי, אתלטיקו יכולה לנצח כל אחת. כאילו, קח את כל הקבוצות בעשירייה השנייה, עוד לא הגענו לכל העשירייה השנייה, אתה קבוצה עכשיו מהעשירייה הראשונה. מי אתה מפחד לקבל בהגרלה? את אתלטיקו. עדיין. עם המצב שלה. אבל, לפני רגע היא חטפה רביעה מבנפיקה. מה שכן, היא כן ניצחה גם את הבאה בתור, בדירוג שלנו שמיד... להפסידה לריאל מדריד עוד פעם. נכון. לפני 8 חודשים, אינטר הייתה מקום ראשון מובהק. לא עשינו פרק דירוג, אבל אמרנו, אינטר הטובה באירופה כרגע, ודעתי גם היה בפאר, ועדיין אמרנו, אתלטיקו, לא היה להם קל נגדם, וגם בסוף הדיחו אותם. אז זה כל הסיפור. הנה, דיברנו על איינדובן לפני שנייה. אם עכשיו שמינית גמר ליגת האלופות, או פלייאוף שלב הליגה, איינדובן נגד אתלטיקו, יש שאלה בכלל? זה אומר הכל. מקום 15. לייפציג, קבוצה שאתלטיקו ניצחה, אצל מוטלה 14, אנחנו קרובים. עכשיו, כשחושבים לייפציג באופן מסורתי, תמיד חושבים התקפה, נכון? ויש פה גם 2 חלוצים אדירים שהתחילו את האונטוב, ופנדה וששקו. ששקו מראה דברים מאוד זלטניים לאחרונה. יש את צ'אבי סימונס, נוסה הצטרף, וגם באופן מסורתי, אם אפשר להגיד מסורתי על לייפציג, כאילו כל אוהד כדורגל גרמני יהרוג אותי שאמרתי את המילה מסורתי בהקשר של לייפציג, כן? כאילו קבוצת האנטי מסורת. כדורגל בלבד. אז סליחה, בוא ניקח את זה אחורה. במקום מסורתי נקרא לזה, באופן קבוע, לייפציג היא התקפה. לא עכשיו, לייפציג עכשיו היא גם הרבה הגנה, לייפציג ספגה 2 שערים בלבד בליגה. היחידה שספגה פחות ממנה בליגות הבחירות זה יובנטוס. בעצם לברקוזן היא הקבוצה היחידה שהבקיעה מול לייפציג בבונדסליגה העונה. כבשה נגדה פעמיים, וזהו. וזה המשחק של לייפציג ניצחה. אגב, לייפציג היא גם זו שהנחילה ללברקוזן את ההפסד הראשון אחרי מי יודע כמה זמן. אני חושב שבכל הדירוג זה הניצחון הכי מרשים. כן, זה מספיק כדי שהיא תהיה גבוה יחסית בדירוג. כן. גם הדרך שהיא ניצחה את המשחק הזה. בהקשר ההגנתי אני רוצה רק להמשיך. פתיחת עונה מדהימה של השוער ההונגרי, גולשי. בתחילת העונה, אתה יודע שהוא התראיין, והוא אמר על זה שלברקוזן, לא לייפציג, עשתה בעונה הקודמת רוטציה בשער. הוא אמר, עם כמות המשחקים שהולכת וגדלה כל הזמן, יותר בליגת האלופות וזה, אנחנו צריכים לראות יותר רוטציות אצל שוערים. הוא אמר, למרות שכאילו בשבילו זה פחות, כמו השוער הראשון.
הוא אומר, למה? הוא אומר, אנחנו אולי לא רצים כמו קשר, אבל יש עומס רגשי מאוד גדול בכל 3 ימים משחק, כל 3 ימים משחק, וזה יהיה נכון לעשות רוטציה שוערים, ואני חושב שגם אצלנו בלייפציג זה יקרה עכשיו. לא קורה. העליתי את זה כי זה נושא מעניין, אני חושב. כן. נושא מעניין, אבל זה לא קורה. זה מגניב שזה מגיע גם משוער ראשון, אין ספק. גולאשי משחק, והוא פנטסטי. אגב, קיקר, המגזין הגדול בגרמניה, בחרו את השוערים הכי טובים בבונדסליגה, זה היה לפני חודש ומשהו, אני חושב. מקום ראשון קיבל קובל של דורטמונד, שני רדצקי, לברקוזן, עזוב. פני הדור כבני הכלב. אפשר לריב את השוערים. גולאשי היה השלישי, ונוי רק חבייה, בגלל זה העליתי את זה פה. לייפציג מקום שני בגרמניה, אמרנו ניצחה את לברקוזן, אבל אצלי היא רק באמצע העשירייה השנייה, ולא יותר גבוה, כי בליגת האלופות לא ראינו את ההגנה של הבונדסליגה, היא הפסידה את 2 המשחקים שלה בצ'מפיונס, נגד אתלטיקו הובילה משער של ששקו והפסידה, נגד יובנטוס הובילה פעמיים משערים של ששקו. פעמיים עלתה ליתרון והפסידה. למי שלא ראה את המשחק, אני אסביר מה קרה. דקה 60, 0-0, ברמר נפצע, גומר את העונה. דקה 12, ניקו גונזלס נפצע, נכנס קוסנסאו. לייפציג עולה 1-0, יובנטוס משווה, ואז, בכדור ארוך, דקה 57, דיגרגוריו, השוער של יובנטוס, נוגע בכדור ביד, קבל אדום, נכנס פרין, ובביתה חופשית מהיד, פנדל ללייפציג, עוד כדור פוגע ביד, ולייפציג עולה ל-2-1, כשיובנטוס ב10 שחקנים, 3 שחקני הרכב כבר יצאו, 2 נפצעו, והיא הצליחה להפסיד את המשחק. זה ניצחון מדהים של יובנטוס, אבל יש גם צד שני לניצחון הזה, שזה לייפציג שהצליחה להפסיד בבית, לקבוצה שלא הייתה שנה שעברה בליגת האלופות, שהייתה בסיטואציה קשה, אחרי שהיא גם לא רגילה לספוג העונה, וזה מאוד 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 מעלה תהיות לגבי ההיתכנות של לייפציג להצליח יותר ממה שהיא אמורה להצליח השנה, כשזה משהו שחשבתי שיכול לקרות עם ההתקפה המדהימה שלה. משפט יפה, ההיתכנות, אהבתי. זה מאוד מעלה תהיות. אהבתי. צד שני, יש גם הרבה משחקים, לא יודע. מקום 14, נפולי, אצל מוטלה 13. אני אגיד את האמת, לפני חודש היינו עושים את הדירוג, לא הייתה יחסית ל-20. גם לא ל-30. אבל תקבלו את מוליכת הליגה האיטלקית. כן. זה מה יש טבלה. בפעם האחרונה שדיברנו על נפולי בעריכות, זה היה אחרי המחזור הפתיחה באיטליה. שקיבלה 3 מוורונה. כן, הובסה מול ורונה, וכולם שאלו, האם יש לקונטה את השחקנים הנכונים לדרך שבה הוא תמיד משחק כדורגל? אז הוא הביא את הבן שלו. כנראה שכן, כנראה שהתשובה היא כן, הבן שלו שקוראים לו רומלו לוקקו, הבן המאומץ. שנראה מדהים. כן. מה להגיד. ו6 משחקים אחרי אותו מחזור פתיחה, נפולי עם 5 ניצחונות וטקו אחד שהוא בחוץ נגד יובנטוס. וכאמור מקום ראשון. עם מקום ראשון גם כי קונטה עושה משהו שלא האמנו שהוא יעשה. לא להביא את לוקקו, זה האמנו שהוא יעשה. הוא לא משחק תמיד עם 3 בלמים. משחקים אחרונים, נפולי ב-4-2-3-1. עם קוורצחליה ופוליטנו לצידי מקטומני, ולוקקו בחוד. לוקקו אמרת, נראה מדהים. אתה יודע שיש לו 363 דקות בכל המסגרות ללוקקו, זה לא כזה הרבה. פחות מדור פרץ. 3 שערים, כן, הפרק של לפני יומיים בשבילכם. 363 דקות, 3 שערים, 5 בישולים. הבן אדם מסדר מצבים. ונראה עכשיו שמקטומני גם מרוויח בזה, מקטומני עם התנועה שלו ללא כדור פנימה, וזה משלב פעולה טוב איתו. אבל צריך לשים פה כוכבית. ללוקקו, מקטומני, יש תקרה לדבר הזה. נכון? יש תקרה. ראינו את זה במנצ'סטר יונייטד, יש תקרה. אני עוד לא יודע להגיד בדיוק איפה היא ממוקמת התקרה הזאת, כאילו... תראה, הם לא באירופה. כמה רחוק אתה יכול להגיע אבל ככה? הם יכולים לקחת אליפות. התחלתי כבר להשתכנע שזה יכול לקרות. תשמע, זה קונטה. זה קונטה. קונטה לקח אליפות עם אינטר אחרי 11 שנה בלי אליפות, שזה היה נראה שזה גם מדע בדיוני, וזה קרה. ויש פה את השחקנים, יש פה סגל מספיק רחב, הוא הופך את נרס לג'ון דורן, נרס עולה מהספסל, כל משחק נותן משהו. נכון. כן, יש עוד 32 משחקים, שכולם הורגים אחד השני בליגת האלופות, בליגה האירופית, כן, זה יכול לקרות. האם אני אומר על זה? לא, אבל זה יכול לקרות. לא, זה מדהים שהם הוציאו משהו כמו 90 מיליון נראה לי, על לוקקו, נרס, מקטומני, ואלה לא שמות שאתה אומר עכשיו, בוא'נה, זה הולך להצליח, כאילו, אתה מרגיש בטוח. אתה אומר את הדבר הזה. אבל זה... שלושתם מצליחים. זה היה יופי בקונטה. כן, שלושתם מצליחים. כן. לנפולי, אבל לא היה משחק גדול קשה, כאילו, חוץ מאותו 0-0 מול יובנטוס, אז גם קשה לדרג. נכון. קשה לדרג. נפולי בסוף אוקטובר, עד תחילת נובמבר, הולכת לקבל את מילאן, אטלנטה, אינטר,
רומא, ואז טורינו לאציו פעמיים, זה יהיה כבר יותר... אז נגעת בו נקודה הבאה, שזה אני רוצה להרים פה לשותפים שלנו. אמרנו שלנפולי לא היה משחק גדול, ובסוף החודש אמרת, יש לה ברצף. טיול באיטליה. אטלנטה, אינטר ורומא, כן? ברצף. עכשיו, אם אתם רוצים להגיע לאחד המשחקים האלה, נגיד, שווה, מה אתה היית מעדיף להיות? קבל. אטלנטה, שזה בנפולי, שזה נראה לי הכי טוב להיות בנפולי, כן? אטלנטה בנפולי, או סנסירו נגד אינטר או נגד מילאן. מה היית לוקח? איפה זה רומא? שאלה טובה, צריך להסתכל. הייתי רוצה להיות בנפולי, רומא ברומא. אם זה בזה, רגע זה בוא נראה. זה המשחק הרביעי בסדר, זה בנפולי. אז כן. אז בואו נגיד נסעתם לנפולי נגד רומא, במרדונה, אוקיי? זה מה שאתם רוצים, זה מה שהחלטתם, כמו מוטלה. הזמנתם מונית לשדה, אתם מאחרים, כי יש תורים מטורפים, עם כל מה שקורה, אתם רוצים גם נוחות, גם לחסוך זמן, אז את המרת הכסף שלכם, כדאי לעשות בביט, מהטלפון, זה הכי קל, הכי נוח. מה קשור ביט? אתם מכירים ביט, זה אפליקציית התשלומים הכי פופולרית שיש להעברת כסף. עכשיו, בתוך ביט, אפשר להזמין מטח, שיחכה לכם בטרמינל, באחד הסניפים של בנק פועלים, נכנסים לאפליקציית ביט, לוחצים רכישת מטח, יש שם מחשבון, שמראה את יחס ההמרה לשקל, מה העמלה שלא תופתעו, נגיד, אם אתם קונים את לוקאקו ומקטומני ב-90 מיליון, אז צריך לעשות את זה. אפילו אפשר לבחור איזה שטרות רוצים תקבל את הכסף, וזהו, זה קורה בחיוב אשראי רגיל, בביט, כמו כל העברה שאתם עושים שם. אז קדימה, צוסו לאיטליה, או לכל מקום אחר. בביט, השירות ניתן על ידי בנק פועלים, ללקוחות כל הבנקים, בכפוף לתנאי הבנק, תנאי השימוש והשירות, זמינים לצפייה בביט, הפעולה כרוכה בעמלה, בהתאם לתעריפון הבנק. גם לאזור הריביירה הצרפתית הייתי מוכן לטוס, מקום 13, מונקו, אצל מוטלה היא אפילו יותר גבוה, עוד מעט אני אשאל אותך למה. אצל מוטלה היא בעשירייה הראשונה, תודה. אצל מוטלה מונקו במקום העשירי. גם מונקו, זה לא שם שהיינו חושבים לפני חודשיים שיהיה פה, אבל הנה, כאן. אמרנו, סליחה, אפילו עוד יותר גבוה. מדברים הרבה על מרסיי, אבל לא רק שמונקו מעליה, אלא מונקו גם מעל פריס סן ז'רמן כרגע. כן, כן, מונקו, מקום ראשון בליגה הצרפתית. בנוסף, ניצחון על ברצלונה בליגת האלופות, מול 10 שחקנים של ברצלונה, אבל עדיין ראינו לאחרונה המון קבוצות שלא מצליחות לנצח ביתרון מספרי. הנה, נתת דוגמה של לייפציג יובנטוס רק לפני רגע. סיטי וארסנל. מה שהוריד לי קצת, זה התיקו מול דינמו זאגרב, אבל בסדר, משחק אחד. היא קבוצה צרפתית שבבסיס שלה יש שחקן אוסטרי, שחקן גרמני, ושלושה שחקנים שוויצרי. בקיצור, מדינות דוברות גרמנית, ומשם בא איש שצריך לדבר עליו, שזה המאמן אדי הוטר. כולם קוראים לו אדי כי לא יפה להשתמש בשם המלא, שזה אדולף. סבתא התעקשה שיקראו לו אדולף, על שם דוד שלו שנהרג במפולת צלעים. זהו, פעם אחרונה שנזכיר את השם. אדי הוטר היה פעמיים מאמן השנה של ארגון השחקנים הגרמני, כשהוא אימן בפרנקפורט. הוא לקח אליפות בליגה האוסטרית, עם זלצבורג, ולקח אליפות בליגה השוויצרית עם יאנג בויז. כל המדינות דוברות גרמנית הוא הצליח. הוא מאמן טוב, שיודע לאמן קבוצות צמרת. וזאת מונקו היום. היא קבוצת צמרת. עכשיו ככה, הסתכלתי בסוכנויות האימורים. הסיכוי של מונקו לזכות באליפות, כלומר, שפריס סן ז'רמן לא תזכה, הסיכוי של מונקו לזכות באליפות, היחס שווה ליחס של יובנטוס או נפולי לזכות באליפות איטליה. מעניין. מה אתה אומר על זה? שמה שמרשים אותי במונקו מעבר לזה שיש לה את ההגנה הכי טובה בליגה ביחד עם לנס, שזה משהו שלא היית חושב להגיד במונקו, אתה יודע, מונקו התקפה וזה, שחקנים מוכשרים, שמגלה יציבות מעונה קודמת. שנה שעברה היא בסוף סיימה מקום שני, רק 9 נקודות מפריז, של אמבפה, לא פריז לעשות. ועכשיו ראשונה, והוטר באמת הגיע בקיץ של 23, אחרי שהייתה בעונה ממש רעה, לא הפילה לאירופה, אז זה לא מקרי, זה כבר מעל שנה שהם נראים ממש ממש טוב, זה יכול לקרות, כן, בטח. אז מונקו עם 3 מקומות אצלך מעל המקום שלי. כן, שמתי אותה במקום העשירי. כן, ובמקום ה-12, זה קבוצה שאצלי נמצאת 3 מקומות מעליך. זה ספורטינג ליסבון, אצלי מקום 12, אצלך מקום 15. כן. היא הקבוצה מחוץ ל5 הליגות הבחירות, שממוקמת הכי גבוה בדירוג. וגם לקבוצה שמגלה יציבות. כן, לגמרי. כרגע בליגה הפורטוגלית, 24 נקודות מתוך 24 אפשריות, יחס שערים 27-2,
יוקרש, חברנו השוודי, כבר עם 11 שערים בליגה, אבל ספורטינג גבוה אצלי גם כי בליגת האלופות יש תוצאות, לא רק בליגה הפורטוגלית. 4 נקודות בשני מחזורים, ניצחון על ליל וטקו באיינדהובן, זה אחלה ממש. יש להם גרץ במשחק, אבל זה יהיה מעניין. האמת שזה יהיה מעניין. אנחנו מדברים הרבה על יוקרש שמישהו חייב לשלם עליו €1,000,000, 100 מיליון יורו, מיליון בו. מדברים הרבה על יוקרש שמישהו חייב לשלם עליו 100 מיליון יורו, אנחנו אומרים הרבה, קבוצת ענק חייבת לנסות את רובן אמורים, המאמן שלה, סבבה, שניהם עם פריצה מהעונה שעברה. אני רוצה לחזור למישהו שמדובר כבר לא מהזמן, יותר מהעונה שעברה. דיברנו עליו בעונה הראשונה של הכל מקצועי אפילו, וזה פוטה. פדרו גונז'לבש, היה שמנמן, קיבל את הכינוי פוטיניו, שזה סיר קטן, גדל, אז זה הפך מפוטיניו לפוטה. הוא יכול לשחק בכל עמדה בהתקפה, והוא הבסיס שעליו נבנה הכל בספורטינג של המורים. לא אף אחד אחר. יוקרש הוא הכוכב הגדול כרגע. אבל פוטה הוא השחקן שהכל נבנה עליו, סביבו, יותר מכל אחד אחר. עכשיו, הנה נתון, mind blowing. הממוצע של פוטה העונה, והוא שחקן הרכב, זה לא ששחק 2 משחקים, כן? העונה בליגה, 6 מסירות מפתח מוצלחות בממוצע למשחק. אין אף אחד אחר עם יותר מ2.5. לא בספורטינג, בליגה. אתה אומר, רגע, 6. אני מלמד קורס סטטיסטיקה בקורס סקאוטינג, אני מסביר שמעל 2 בממוצע למשחק, בשיחות מפתח המוצלחות. זה עילוי. כן, כתוב יוניק במצגת שלי, אוקיי? נדיר. הוא עם 6. לא יישאר ככה. כמה סירים, פוטה? כמה סירים. כן, הבן אדם מבשל, לא סתם. הוא פוטה עכשיו כי הוא... הבן אדם בוחש בסיר. זה קצת מפתיע אותי, כי כבר לפני 4 שנים ידענו שהוא כזה. הוא די ירש את ברונו, אחרי העזיבה שלו. בדיוק. וזה עברו כבר כמה שנים. הוא ברונו. עכשיו, הוא בן 26, הוא לא זקן. הוא יותר כנף, אבל גם מברונו. הוא לא בדיוק... אבל הוא יכול לשחק גם כנף. ברור. הוא שיחק השנה כנף, שיחק קשר התקפי, הוא שיחק חלוץ מדומה, אפילו. אתה יודע מה הייתי עושה? הייתי מביא, אם הייתי קבוצה עם הרבה כסף, אני מביא את שניהם. גם את יוקרש וגם את פוטה. תביא את שניהם. אני לא מבין איך הוא לא בקבוצה, בליגה גדולה, כאילו, קבוצה טובה בליגה גדולה. הוא בן 26. למה אצלך ספורטינג 15? היא לא ניצחה את איינדהובן, וגם קרא לה, בטופ 10 אני הולך לתת את המאזנים. במאזנים אני מודה הורדתי את הסופרקאפים בכל הליגות. אבל מה שקרה לה בסופרקאפים, על להוביל 3-0 ולהפסיד 4-3 לפורטו, במשחק ראשון של ויטור ברונו אחרי קוצנסאו, אתה יודע שאתה לא יודע מה תקבל מפורטו פינוט, אתה מפסיד, חשבלת 3-0, קצת מחשיד. היא לא ניצחה את איינדהובן בסוף, כי ניצחה את ליל, ניצחה את פורטו בליגה, שוב, חובת הוכחה כזה, אתה יודע, מס מתחת 5 ליגות בחירות, אתה רוצה לראות משהו קצת יותר רציני. זאת אומרת, אם היא הייתה מנצחת את ברסה, כמו מונקו, הייתי שם אותה אפילו טופ 10. ספורטינג לדעתי יכולה להגיע יותר רחוק ממונקו בצ'מפיונס. חד משמעית, אבל אני שוב מכניס את הכוכבית שספורטינג יש לה עבר אירופי מאוד מאוד דל, בטח ביחס לפורטו, בנפיקה לא הייתה אלופת אירופה, היא לא מגיעה לשלבים האלה בכלל, אז גם זה מונקו היה גמר, אומנם מזמן, אבל... מונקו היה חצי גמר גם ב-2017? עם כוכב פורטוגלי אגב. נכון. ברנרדו, כן. אז יש לספורטינג כמה תקרות זכוכית לשבור. זאת אומרת, אם פורטו הייתה פותחת ככה, או בנפיקה הייתה פותחת ככה, הייתי שם אותה יותר למעלה. מקום 11, בראש הסירייה השנייה, אני חושב שהם לא יראו בזה כבוד, כי זה עדיין הסירייה השנייה, זו פריס סן ז'רמן, אצל מוטה למקום 12, אנחנו קרובים. כן. היה סימן שאלה גדול מאוד סביב פריס סן ז'רמן אחרי העזיבה שלהם בפה. האמת, מצב טוב שסימן השאלה הזה עדיין קיים. הוא גדל. אולי אפילו הוא גדל. סימן שאלה כי הסופרסטאר הכי גדול שיש בעצם, פעם ראשונה, היא פותחה עונה בלי כוכב ענק שבענקים. עם זאת, היו לא מעט אנשים, שאני לפחות שמעתי, שחשבו שזה יעשה לה טוב. אנשים אוהבים לו להגיד את זה אחרי שכוכב הזה. שתהיה מאוזנת יותר, אולי קבוצתית יותר. אין לנו עדיין תשובה ברורה בדיוק לאן זה הולך. הצעירים עושים את העבודה יפה, זה מצוין לפריס סן ז'רמן. ברקולה, בן 22, מלך שערי הליגה הצרפתית, עם 6 שערים כרגע. ז'או נבש, בן 20, מלך הבישולים של הליגה הצרפתית כאלה, עם 5. גם אם דמבלה ביום רע, מה שקורה לו מעט, או אם משאים אותו, כמו שקרה לו מזמן, כן, או כמו שקרה לו מעט, יש לשחקנים אחרים. מתוך 21 שערים שהשחקנים שלה כבשו העונה בליגה, 18 הגיעו מבישולים של שחקן אחר, זה 86% מהשערים, זה עלייה חמודה משנה שעברה. הקישור,
בעבר היינו אומרים שהוא בעייתי, אבל לבש כאמור התחיל מדהים, זהיר אמרי ממשיך להתפתח, פביאן רואיס, אחרי קיץ מהחלומות. והתספורת החדשה. והתספורת החדשה. יותר קליל על המגרש. כן, כן. וליקן גין, גם. זה קישור ברמה. כן. אבל... תמשיך. אבל... אוקיי. התקרה לא מספיק גבוהה כרגע. זה קישור מגניב, אתה יודע, להתחיל קריירה בפיפה. לא נצליח את ריאל מדריד בליגת האלופות. נייס. התקרה לא מספיק גבוהה כרגע. אתה ראית נגד ארסנל, זו לא תחרות. שנים קודמות, שהיא הייתה מגיעה למשחק גדול, פריס סן ז'רמן, גם אם מלכתחילה ולאו דווקא בדיעבד, כן? הייתה באה למשחק גדול, היית אומר, אוקיי, פריס סן ז'רמן תיתן פה פייט, גם אם הייתה הפסידה בסוף. הייתה תחרות על הנייר. פה לא. וג'ירונה במשחק הנוסף באלופות, היא ניצחה מעצמים בתוספת. אז פה שז'רמן עדיין חידה בעיניי, ושתינו לא שמנו אותה בעשירייה הראשונה. אני מחייך כי אני נזכר פתאום שבאפריל, פריס סן ז'רמן הייתה בעמדה טובה להיות אלופת אירופה. קיבלה את דורטמונד חצי גמר, יכולה להגיע לגמר נגד ריאל מדריד, עם אמבפה, שיש לו קצת עבר נחמד בגמרים. זה היה מאוד אפשרי, ופתאום אני מסתכל על הדבר הזה, ואני אומר, יכול להיות שהם לא היו בשמינית אפילו. נכון. אז סימן שאלה... יכולה בגדול, אתה יודע, לסיים מקום עשירי בבית, בליגה. לקבל פתאום... לקבל אתלטיקו מדריד. מילאן. כן. ולעוף. אז זה מה שאני אומר, זה נראה טוב, זה נראה באמת יותר קבוצתי, האם זה יגיע יותר רחוק, אני כמעט בטוח שלא. יפה. יפה אמרת. אני חושב, אני אגיד יותר מזה, שלזכות באליפות השנה עברו פריז, זה יהיה הישג. עכשיו, אם אתה אומר את זה על כל קבוצה אחרת, אתה אומר, וואו, כן, נאפולי זכתה באליפות, אבל אם פריז פתאום זה הופך להישג, זה רק מראה כמה איכות של הקבוצה ירדה. טופ 10. טופ 10. לברקוזן, אצלך היא לא בטופ 10, היא מקום 11, אוקיי, אנחנו קרובים, אצלי מקום 10. אני שונא קבוצות שמפסידות, אז הורדתי אותה. כן, אבל נסביר למה היא עדיין נכנסת פה למקום יפה. היא שווה טופ 10. יפה ברשימה. זו עדיין אותה קבוצה בערך שזכתה בבונדסליגה שנה שעברה. אותה קבוצה 1-1. התוספת היחידה להרכב היא מרטין טריה, הצרפתי. חוץ מזה, אותו דבר. הוא משחק ליד וירץ, אבל יש הבדל בתוצאות. הבדל בעקביות, ביכולת ובהגנה. אי אפשר להיות עקבי כל כך הרבה זמן. קשה. זה נכון, לברקוזן ספגה 12 שערים ב6 משחקים, זה הכי הרבה מבין 12 הקבוצות הראשונות בבונדסליגה כרגע. וחצי מה שקיבלה שנה שעברה. ב6 משחקים. ב6 משחקים. ב3 משחקי ליגה לברקוזן איבדה נקודות בינתיים. נגד קיל במחזור האחרון. המשחק הזה הסתיים בטקו אחרי שהיא הובילה בשני שערים בדקה שמינית. כן, גם וולן את הפטנט. יפה, מול ביירן. היתרון שלה החזיק 8 דקות עד שקיבלה את השוויון המשוגע מפבלוביץ'. מי שלא ראה את הגול של פבלוביץ', עכשיו לעצור הכל. אנחנו נהיה פה. אם אתם נוהגים, תעצרו את האוטו בצד, לא תוך כדי הנהיגה, תעצרו רגע בצד, תפתחו את הטלפון, גול של פבלוביץ' לראות, אוקיי? וואו. ונגד לייפציג, היא גם הובילה בשני שערים והפסידה 3-2. עכשיו, זה לא מה שהיה קורה ללברקוזן עונה שעברה, אלא בדיוק הפוך. ועדיין היא בעשירייה. היא 3 נקודות מביירן מינכן. היא יכולה לזכות גם העונה באליפות. היא ניצחה את שני המשחקים שלה בליגת האלופות. שזה מאוד חשוב. מאוד, ובמקרים האלה גם בלי לספוג שער, על האפס, רביעייה לפיינורד, בהולנד, ו1-0 על מילאן. לא יודע מה ניצחון יותר גדול, וואלה, שני ניצחונות... יפים. טופ. יפים. כן, ניצחונות בליגת האלופות. כן. הם לא היו שנה שעברה, זה חשוב להזכיר את זה. בדיוק, ובעיקר אני חושב שללברקוזן, אנחנו מדברים על הגנה בעייתית, יש לה את הפוטנציאל לשפר את ההגנה הזאת. שיטת המשחק של צ'אבי אלונסו אולי חושף את החלק האחורי, אבל לכלים ראויים, תפסו בשחקן טוב. תם, נבחרת גרמניה, אינקאפיס, שחקן שאני מאוד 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 אוהב, לא רק בניהול משחק שלו עם הכדור, אלא גם בעבודה הגנתית. אז אני גם חושב שלברקוזן תראה עוד יותר טוב. שהביאו את פליניה בהשאלה בינואר, סגור להם את כל הבעיה. הוא לא משחק, אה? כן, אני אמרתי שהוא יהיה רודרי של ביירן. הוא לא משחק. הוא יותר רודריגו של ליץ. זה קטע. מי שצריך להסתכל בלברקוזן, באופן כללי, זה בוניפייס, כי שנה שעברה הוא קצת נפצע בחורף כזה, ושכחו טיפה מחלקו. והוא נראה עכשיו עוד יותר טוב אחרי הפציעה. כיף לראות אותו, גולר כמובן מדהים, רק הולך ונהיה יותר טוב. מה שהוא עשה במשחק נגד איינדהובן בצ'מפיונס. כן, אז כיף להסתכל, גם וירץ אני חושב שההתקדמות שלו ממשיכה, קוראים שם דברים טובים, אני לא אומר שלא, פשוט עכשיו עם הפחד הזה להפסיד, וכאילו לסכן את ההישג משנה שעברה, הם לקחו דאבל, הגיעו לגמר ליגה אירופית, קשה נורא לשחזר דבר כזה, ואני חושב שזה קצת, שנה שעברה הם היו נורא חופשיים, כי היה רק מה להרוויח, עכשיו פתאום יש מעמסה, אתה אלוף שצריך להגן על התואר ולא לעשות משהו היסטורי. אם הם לא היו רושמים את שני הניצחונות היפים בצ'מפיונס, הם לא היו בעשירייה שלי.
הם היו נדחקים לאמצע העשירייה השנייה, אני מניח. אבל הם הגיעו לניצחונות האלה. ואמרת, זה מאוד מאוד חשוב, הם לא היו בצ'מפיונס עונה שעברה. מעניין מה הם עשו בצ'מפיונס, כן, זה... טוב, בוא נגיע היא יכולה ללכת רחוק. לתוככי העשירייה. אז המקומות 9, 8, נכון? 9, 8, 7, 6, 5, 5 מקומות הבאים, אני ומוטה להם אותו דירוג בדיוק, אז אני לא אזכיר את זה אצל כל קבוצה. 9 יובנטוס. 9 יובנטוס. ליובה כמועדון היסטורי, מקום 9 בדירוג הקבוצות בעולם, זה לא דבר שמרשים לטובה. מה זה, הם ישברו את החדר? כן, יובנטוס צריכה להיות טוב, זה טוב. אבל יובנטוס של השנים האחרונות, להיות בעשירייה, זה יפה מאוד, ומראה, צריך לומר, סוף מראה, שיובה בדרך נכונה. יש פה דרך כזאת. יובנטוס עכשיו זה כמו ביילד שנסע באוטובוס 3 שעות ורצה להקיא, ועכשיו הוא יורד כזה, פתאום מרגיש את הברכיים, את הרגליים, את הזה. לאט. אז לאט, כן. היא אחת משלושת הקבוצות היחידות שלא הפסידו עדיין. אתה מזכיר לי סיפור נורא. ספר אותו, אני אזכור אחרי זה להגיד מה שאני רוצה, יאללה. אתה יודע שהייתי בדרום אמריקה לפני 4 שנים, ונסעתי באוטובוס בפרו, אוטובוס לילה, אתה יודע, 8-10 שעות נסיעה בטח, ועשיתי טעות, ובעצירה לאכול בדרך, התיישבתי על הסלה שם. ואתה לא מתיישב על הסלה. והמשכנו לנסוע, ואחרי זה שעה הרגשתי פתאום כזה, הבטן שלי, והיה לנו שקית עם המתקים, חטיפים, שקנינו לדרך, אז אמרתי לחבר, תביא לי את השקית, כאילו, העפנו משם את המתקים, הקטתי בתוך השקית, השקית הייתה חור, היה חור, הכל נשפך על המכנסיים שלה, עכשיו יש לך עוד 8 שעות לנסוע באוטובוס. באתי לנהג, התחלתי לצעוק עליו, תעצור עכשיו את האוטובוס, כי רציתי להתנקות, תעצור עכשיו את האוטובוס, שברו ספרדים, איימתי עליו כמעט פיזית, כאילו, עצר את האוטו, מדבר, ירדתי באמצע המדבר, לבד מאוטובוס, פחדתי פחד אלוהים שהוא הולך להמשיך לנסוע עם האוטובוס, הוא משאיר אותי לבד במדבר, אני מת. אני מכוסה בזה של עצמי, ולבשתי חתיכה משק שינה בהמשך. זה לא קשור לכדורגל הסיפור הזה. אל תוציא את זה לפלר, שלא יהיה בסושל. יובה נפטרה בהרבה עודפים, הנה, כמו אפרופו, סליחה, נפטרה בהרבה עודפים באמת, שחקנים שהיו עודפים שם, נפטרה בהם, הקיעה אותם החוצה. עכשיו מקיעה על מרסיי. היא החליפה מאמן למישהו צעיר, הרבה יותר רענן. שמדבר לא רק ספרדית, מדבר כל שפה אפשרית לדעתי. תיאגו מוטה עושה עבודה טובה בינתיים, הוא מאמן יצירתי כך שיובנטוס עוד תתחבר יותר, דברים שמוטה עושה שהם מאוד מתוחכמים, והוא רוצה להכניס לקבוצה שלו, הם לא תמיד ניתנים להגשמה בשלב מוקדם. לא חשבתי שההגנה תראה כל כך טוב בשום שלב. נכון. אז כמו שאתה אומר, עד החיבור הזה שיקרה גם יותר בדברים ההתקפיים, יובה חזקה קודם כל בזכות ההגנה שלה כרגע, אין דבר יותר יפה עבור יובנטוס במשפט הזה, יובה היא הקבוצה שספגה הכי מעט שערים בליגות הבחירות, בעצם לא שערים, שער אחד בודד, במחזור האחרון נגד קליארי, בפנדל. יובה עוד לא ספגה בליגה שער שהוא לא פנדל. ראיתי את המשחק הזה, היה שם אבל משהו חשוד. יובנטוס התחיל את המשחק טוב, ול-1-0 דושן כבש בפנדל, אבל חצי שני היה אלגרי לגמרי. וואלה. מת. יובנטוס לא שיחקה, והם כן נראים הרבה יותר טוב מה שחשבתי, ואני חושב, מתחיל להרגיש שהם יכולים ללכת רחוק בליגת האלופות. בגלל ההגנה. בזכות ההגנה, אבל ברמר נפצע, גמר את העונה, שזה משמעותי. זה בעיה גדולה וחדשה, הוא מלך ההגנה של יובה, הוא גמר את העונה. הוא היה בלם העונה באיטליה בטורינו. זה לא כל אחד עושה את זה. אפשר לומר שגם עכשיו הוא הבלם הכי טוב באיטליה. אולי בסטוני, כן. באתי להגיד, כאילו, אפשר לומר. תומורי, כן. לא, אני מתכוון שאם אני אומר את המשפט הזה, אף אחד לא מסתכל עליי בעין עקומה. נכון. והוא עלה. התאבי מחליף בינואר, נזרקים הרבה שמות. לא זה משהו קונקרטי כרגע, השם האחרון שעלה זה יעקוב קיבור של ארסנל. זה לא יהיה ברמה של... אני יודע למה הוא אימן אותו בספציה. של ברמר. מוטה אבל נראה כמו מישהו שמתרגש להיות ביובנטוס, והוא בא לכל משחק עם חליפה כזה, והוא כאילו מנסה להחזיר את יובנטוס ליובנטוס. הוא מאוד, הוא מצליח לגרום לשחקנים, כאילו לשכוח את העונה הקודמת. כאילו מחדשים את השמירה מהאליפות האחרונה. זה מרגיש כאילו יובנטוס חזרה להיות יובנטוס ברמה הכי פשוטה, אתה יודע, באים לכל משחק כדי לנצח, לשלוט במשחק. דיברת על הצ'מפיונס, צריך להגיד משהו על ליגת האלופות של העונה. אין מישהי שאתה אומר, שמע, אני כמעט בטוח שהיא תיקח את זה. כי אם תמיד אנחנו אומרים את זה על ריאל מדריד, אז ריאל מדריד, לפחות כרגע, יש קצת קרטועים,
וסיטי איבדה את נגיע לשתי הקבוצות האלה עוד מעט, וארסנל לא עשתה את זה. לא ניצחה משחק גדול בליגת האלופות בבקות שנים. וליברפול מאמן חדש ולא מעמד, והסגל היה מספיק רחב. ביירן מינכן גם. כאילו אין מישהו כזאת. יובנטוס עם הגרלה טובה, יכולה להגיע רחוק. עם ההגנה החזקה הזאת, אבל תשמע, היא ניצחה גם את לייפציג וגם את אייזנדהורן בינתיים. שתי קבוצות שנמצאות ב-20 שלנו. אבל כדי שזה יקרה, תראה, כרגע מבחינת שערים, כמעט הכל קם ונופל על ולחוביץ'. ובדגש על הנופל, כי כשזה לא עובד, אין כל כך מי שנותן את זה. בדיוק. הוא כן טוב, שלא ישמע שאני אומר שהוא לא טוב. הוא יכול להיות מדהים, נגד לייפציג הוא היה מדהים. מטורף. אבל הוא לא תמיד כזה. הוא מאוד תלוי בשחקני הקו גם, ושחקני הקו של עכשיו יובנטוס שמה את יאהבה במרכאות על ילדיז, נתנה לו את החולצה 10. ואני לא יודע כמה יכול לסחוב את הקבוצה הזאת, וקוסנסאו שאתה יודע, שנה ראשונה בקבוצה כמו יובנטוס, ויש לו משחקי, נתתי את הדוגמה של השבוע האחרון, הוא החליף את ניקו גונזלס שנפצע, כבש את שער ניצחון גול פסיכוטי, גם היה מאוד מעורב בשער השני, ואז מגיע יום ראשון נגד קלר מקבל אדום. תשמע, היה להם לא בזמן, 3 משחקים רצופים של 0-0. נכון, נכון. כדי לזכות באליפות כבר העונה, או כדי ללכת רחוק שבץ, היא חייבת, א', מחליף טוב לברמר. 2 לנצח. יופי. לא, 2, שבלחוביץ' יהיה יציב טופ. אחרת זה יהיה לה קשה מאוד. אז יובנטוס בעצם צריכה עוד שחקן התקפה? לאו דווקא חלוץ. בגדול, אני חושב שכן, אבל המשפט שאמרתי הוא נראה לי יותר משמעותי. זה לא יקרה דרך זה, זה יקרה עם ולחוביץ', יהיה יותר ולחוביץ' הטוב ליותר משחקים. זה מה שצריך לקרות. אני לא יודע אם זה יקרה. אני בכלל לא יודע. ואני רוצה לציין את הקטע על יובה ושיעור בעברות, שדיברתי איתך איזה אתמול אחרי הפרק, לפני כמה פרקים, סיפרנו על העברה של קלולו, אתה יודע, העברת ממה, קלולו עובר ממילן ליובה בהשאלה. ושלפתי פה בפרק באינסטינקט, אמרתי, בונה, אם אני מילן מתקשרת אל יובנטוס, אני לא עונה לטלפון, למה שאני אתן להם שחקן? מתחילה העונה, קלולו שחקן ספסל ביובנטוס, ועכשיו ברמר גומר את העונה, ומי שהולך להיות הבלם ליד גאטי זה קלולו. יש מצב שמילן תפסיד את האליפות על הדבר הזה. מילן צריכה להיות במאבק האליפות בשביל שתגיד את המשפט הזה. בדיוק, אבל אם בסוף העונה... כרגע היא, אינטר מעליה יוב ומעליה נפולי מעליה, כאילו אנחנו יכולים לקבל את האימג' בסוף העונה של זלאטן רואה את הנפץ הלחץ של יובנטוס, הם כללו שם, וכללו הולך להיות לפחות עד ינואר, שחקן אולטרה משמעותי ביובנטוס, וזה עזוי בעיניי. בואו נשאר באיטליה, מקום שמיני אינטר, אם אינטר לא הייתה נראית בדרבי כמו שהיא נראתה, לא הייתה מפסידה למילן במשחק הזה, היא הייתה יכולה לגרד את החמישייה הפותחת, אבל היא לא, היא מקום שמיני, ראינו את הבעיות של אינטר במשחק הזה, אבל למרות אותו הפסד, ולמרות שהיו עוד כמה תוצאות מאכזבות, ברור שאינטר היא עדיין הפייבוריטית לזכייה בעוד אליפות, כרגע היו גם 2 נקודות מתחת נפולי, אבל זה ברור. המשכיות בקבוצת כדורגל דבר חשוב, אבל גם רענון, אינטר הביאה את הרמי, הוסיפה ז'ילינסקי, אבל הם שחקנים מחליפים. ה-11 הפותחים של אינטר הם בדיוק אותם שחקנים של עונה שעברה, שהייתה מדהימה, לפחות באיטליה, אבל אולי, לפחות מה שאנחנו רואים עכשיו, אולי עבד שם איזה ניצוץ, אתה יודע, בלי שינוי ב-11 האלה, אולי עבד שם איזשהו ניצוץ מסודם, ועדיין, אינטר יכולה להתמודד עם כל אחת, וזה לא משהו שאתה יכול להגיד על קבוצות אחרות שנמצאות באזור הזה של הדירוג. היא יכולה להתמודד עם כל אחת, ראינו אותה מול סיטי. אינטר נראית לא טוב השנה, ברוב המשחקים, מאוד מאכזבת, מאוד, אני חוזר לזה המון, שהעננה מרגישה בטוחה עם מה שהיא השיגה, ולא סתם היא נפלה נגד מונצה וגנו, אבל ראינו אותה ממש מרימה את הרמה במשחקים הגדולים. היא ניצחה 4-0 את אטלנטה בהצגת כדורגל מהטובות שראינו עד עכשיו, ונגד סיטי, זאת הסיבה שהיא במקום שמיני אצלי, כי היא לא שווה את העשירייה ביכולת של העונה, אבל אתה רואה איך נגד כל אחד שמעליה, יש מצב שאני מאמיר על אינטר, בטח בסנסירו. היא יכולה להרים את הרמה בקלות, וההגנה שלה זה משהו שאין לקבוצות יותר חזקות ממנה. אולי רק לאחת. אז בליגת האלופות היא עדיין לא ספגה שער עם ההגנה הזאת, 0-0 מול סיטי, 0-0 היה המשחק? 0-0 ו-4-0. ו-4-0 על הכוכב האדום. ותראה, אחרי הפגרה, 7 המשחקים של אינטר אחרי הפגרה, כוללים בין היתר, מתוך ה7 האלה, רומא באולימפיקו, יובנטוס בסנסירו, ארסנל בסנסירו, נפולי סנסירו. אוקיי? כאילו 2 המועמדות האחרות לאלופות יחד איתה, יובנטוס ונפולי, אצלה בבית. המשחק הכי קשה שלה בליגת האלופות, חוץ שהייתה נגד סיטי, נגד ארסנל, ועוד משחק נגד רומא באולימפיקו.
אחרי הרצף משחקים האלה, יש מצב שהיא תיכנס למקום 5 בדירוג, ויש מצב שהיא יורדת לעשירייה השנייה. אנחנו נגלה, כן, די מעניין. מקום 7, ביירן מינכן. ביירן היא מפלצת. כן, זאת המילה. היא מפלצת, היא מוליכה את הבונדסליגה כרגע, היא יכולה לפרק את היריבות שלה לחתיכות קטנות, הפכה לא מזמן לקבוצה הראשונה שמבקיעה 9 שערים במשחק ליגת האלופות, היא כבשה השנה במשחקים אחרים גם 6, 5 ו4. אוליזה, דיברנו עליו לא מזמן, השתלב מעולה, קיין ממשיך להפציץ, הוא כרגע סגן מלך השערים בגרמניה, ומלך הבישולים בגרמניה. אגב, מלך השערים, למי שלא עוקב, הוא עומר מרמוש המצרי של פרנקפורט, ולא קיין, אבל קיין יהיה מלך השערים בסוף. אבל כרגע הוא גם מלך הבישולים. וזה יפה, ביירן היא מפלצת, היא כובשת בצרורות. אבל וינסנט קומפני עדיין לא ניצח קבוצה חזקה באמת. לאסטון וילה הוא הפסיד בליגת האלופות. ומול הקבוצות החזקות שביירן התמודדה מולן בגרמניה, פרנקפורט ולברקוזן, היא סיימה בתיקו, מול שתיהן. עכשיו, נגד לברקוזן, בעיה הייתה צריכה לנצח, אבל סיימה בתיקו, נגד פרנקפורט סיימה בתיקו, בסדר. קומפני משחק כדורגל שהוא די כדורגל מהמר. התקפי, חשוף. ביירן באמת נראית חזקה, כשזה אחלה, זה אחלה, זה מפלצת. התקפי חשוף ובלי פליניה. החליט לא לשחק איתו, כן, בכלל. אבל היא לא מנצחת קבוצות חזקות, וזה צריך לעמוד במבחן. הכדורגל הזה בביירן צריך לעמוד במבחן מול קבוצות חזקות, ולכן היא כרגע מחוץ לחמישייה הפותחת. האם המשפט הנכון להגיד יהיה שהחלק האחורי של ביירן מינכן, בדגש על נויר, לא מספיק טוב בשביל לשחק את הכדורגל הזה, ולקחת תארים? כן. אז זה בעיה? זאת בעיה? לא, לא לקחת תארים, סליחה. תארים הם דבר כללי, היא יכולה לקחת תארים. בליגת האלופות עם הכדורגל הזה היא לא יכולה לקחת לדעתי. אני חושב שהכל יכול להיות כי אמרנו שעדיין אין באמת פיבוריטית ברורה, אבל הכדורגל הזה יביא למשחקי נפל גם. והמשחקי נפל יכולים לקרות בנוקאוט, כן? צריך להוסיף לדבר הזה, למילה תארים, את המעמסה המנטלית שיש על הארי קיין, בטח אחרי זה שהוא לא לקח אליפות גרמניה, שזה כאילו היה OVS אחרי 11 אליפות רצופות וגמר היורו. זה... כל שנה כאילו המסע הזאת הולכת איכשהו, ואיכשהו להיות כבדה יותר. זה נהפך מבדיחה למשהו שאתה כבר צריך להתייחס אליו, הוא בן 31, אתה צריך להתייחס לזה ברצינות שאתה מדבר על הנושאים האלה, זה לא עכשיו בקטע של לרדת עליו או כל הבדיחות האלה. בוא אם ביירן בגמר ליגת האלופות, אחרי שלא זכתה באליפות, או ביירן מגיע למחזור סיום שהיא צריכה לנצח, אתה מסתכל על זה. עוד משהו קטן על קומפני, לא קשור לדירוג, הוא הכניס חוקים חדשים בביירן. אמרתי לך, אמא שלו סוציאליסטית. אז תקשיב, מדהים שאמרת, אמא שלו סוציאליסטית, קומפני הכניס בביירן שעות ביציאה, כמו בצבא. פעם, בביירן, אם היית מאחר לאימון, היית מקבל כנס, ככה זה ברוב הקבוצות בעולם. עכשיו, העונש, אם אתה מאחר, אתה לא יכול לעזוב את המתחם, עד שקומפני בעצמו הולך הביתה. אז זה כמו בבית ספר. האמת זה יותר בית ספר מצבא, אבל אני קראתי זה שעות ביציאה. כלומר, נגיד השחקנים... היו עושים לנו את זה בישיבה, אתה יודע? כן? כן, אתה צריך לבוא לחדר מורים, לבדוק. כן, צריך לבוא לחדר מורים. אז נגיד, השחקנים מסיימים ב-1 בצהריים, יכולים להיות הביתה, קומפני נשאר עד 4:30. אז אתה צריך להישאר שם. זה הכניס את החוקים החדשים. אני מאמר של דניאל פרץ ואריק דייר זה לא יקרה, כל השאר הם יותר מועדים. הם נראים לי הכי דייקנים. האמת, דניאל, אם אתה מאזין לפרק, תגיד לי, אני לא אחשוף את זה, אני חושב שסאני הנענש הראשון. מי קיבל את העונש עד עכשיו, ומי אין סיכוי שיקבל? אתה יודע למה סאני, כי הם שיחקו ביחד בסיטי, אז הוא אומר, לי הוא לא יעשה את זה. אז הוא כאילו בוחן גבולות כזה. יפה. מקום שישי, מדהים, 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 מדהים. מקום שישי, מדהים, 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 אני אגיד עוד פעם, מקום שישי, אסטון וילה. אבל אתה לא בן אדם יכול להגיד את זה, כי אתה האמנת בהם בעונה שעברה כבר, אמרת שהם טופ 4. באנגליה. כן, אז כל הכבוד. מקום שישי בדירוג עולמי. מדהים, לא, אני אומר מדהים, שנינו בחרנו אותה לשם, שנינו. תשמע, כשאסטון וילה ירדו ליגה ב-2016, ואז אתה רואה כזה מועדון גדול, יורד ליגה, ואתה חושב, בוא, הם היו אלופי אירופה פעם, והיו בצמרת, אז מי האמין שלא הרבה זמן אחרי זה, הם יהיו הכי קרובים לשחזר את התהילה שלהם מתחילת האיטיז. טוב. זה שהם ניצחו את ביירן, זה שחזור של גמר ליגת האלופות 82, שהם ניצחו אותם 1-0, זה כאילו דברים שאתה לא האמנת שתראה בימי חייך. זה כמו שסנדרלנד ייקחו אליפות אנגליה, נגיד. כן, או דברים כאלה. פתאום, שום מקום. כן, בלבאו דאבל. כאילו דברים שקרו שלא רחוק מדי בשביל להיות הזוי, אבל כבר לא, אתה חושב שכבר אתה לא תראה בימי חייך.
ואני חייב להודות במשהו, למרות שאני באמת, הלכתי עם אסטון וילה, מהיום שאונאי אמרי הגיע לשם. כשהתחלתי לחשוב על הדירוג הזה, לא האמנתי לרגע, שאני אסיים עם אסטון וילה במקום כל כך גבוה. אמרתי לעצמי, וואלה, מעניין אם אסטון וילה תדגדג את העשירייה הראשונה. ואז עברתי על התוצאות של כל הקבוצות, אתה מתחיל לעשות חישובים, ואתה אומר, וואלה, מי יותר טוב ממנה? מי אני יכול לומר בביטחון שצריכה להיות מעל וילה? זה מעט מאוד קבוצות. כרגע אסטון וילה 4 נקודות מהמקום הראשון בפרמייר ליג, היא הפסידה לארסנל העונה, אבל היא כן ניצחה את ביירן מינכן, ניצחון גדול, בכלל היא 6-6 בליגת האלופות, כל הזמן דיברנו הרי, מה דיברנו בהקשר של וילה? על הקושי של קבוצות בסגנון שלה, שבאות מליגות גדולות אבל לא היו בצ'מפיונס הרבה זמן, לשלב את זה כשהן חוזרות לצ'מפיונס. אז הנה, שיחקה את המשחק הראשון באלופות, ומיד חזרה וניצחה בליגה. אחרי המשחק השני שלה ניצחון על ביירן, היא עשתה תיקו מול מנצ'סטר יונייטד. זה כאילו תוצאה לא טובה, אבל בסדר. מי השחקן הכי טוב של וילה אמור להיות? אולי ווטקינס. וכל זה קורה כשאולי ווטקינס לא פתח את העונה כסופרסטאר. אחרי היורו, לא בכושר, לא שיחק דווקא, לא שיחק 90 דקות. אחרי הרגע הגדול בקריירה. אחרי הרגע הגדול. כן, שער דקה 90 נגד הולנד וחצי גמר, זה, אתה יודע, לא שוכחים דבר כזה. ועדיין, עם כל זה שווטקינס לא היה ווטקינס עד עכשיו, וילה מצוינת, וזה סימן מאוד מאוד מעודד, זה יצליח גם כי יש לה את המחליף הטוב בעולם. אפשר לקרוא לג'ון דורן המחליף הטוב בעולם? אפשר שלא? אפשר שלא, כן. 6 שערים יש לקולומביאני העונה, 5 מהם כמחליף, זה הכי הרבה גולים כמחליף לשחקן בליגות הבחירות, וכל גול מזה הוא משוגע. אבל אתה בא, הולך רגע, בוא נפציץ מ-35 מטר בין החיבורים, למה לא? כן, סבבה, דברים כאלה. אמרתי לך, ביום ראשון הייתי, לא זוכר מה עשיתי בחצי צהריים, הייתי עסוק, ויונתן בחדר השני ראה וילה נגד יונייטד. ואני עובר ליד החדר, אני שומע צרחות כאילו מהטלוויזיה, של כאילו של יש כזה, אתה יודע, של גול, אני הולך ובודק מה קורה. אני לא רואה כלום על המסך. ואז אחרי 2 שניות אני רואה ג'ון דורן עולה להתחמם. אז הקהל של וילה, שהוא רואה אותו מתחמם, הוא יודע שהגול בדרך. שמע, הפעם זה לא קרה. אבל זה כבר נהיה מנטלי, שאתה יודע שאם אתה נגד וילה, ומצליח לשמור על התוצאה, אם בטח אם אתה קבוצה נחותה, פתאום עולה לך שחקן כזה מהצד, שאתה רק מסתכל עליו, מאיפה יבוא לי הגול הזה? כן, כאילו כשחקן מחליף הוא ארלינג הלנד. כמחליף. כן. כמחליף הוא ארלינג הלנד. אגב, ומרים המאמן הכי מוצלח בהיסטוריה של וילה בנקודות למשחק גם, 1.8. אבל מי אתה מסמן בווילה עכשיו, נגיד, בתור השחקנים הכי טובים שלה, באמת, כי ווטקינס, כי דורן לא פותח. לא, ווטקינס יחזור לשם. אבל לא, עד כה עונה, זאת אומרת, עד כה עונה. מי המרשימים? אני חושב שדיבו עשה איזושהי קפיצה. אני חושב שדיבו מדהים, אני חושב שקונסה טוב. קונסה טוב. נפצע עכשיו, נדמה לי, אבל. קונסה טוב. דורן כמובן חייבים לציין. פאו טורס. פאו טורס, אנחנו אומרים שחקני הגנה, וזה מעניין. נכון, כי בסוף ככה אתה מגיע רחוק. אגב, צריך לתת עוד שבח לווילה, מינקס נפצע לפני שנה, גמר את העונה, זה היה העוגן של וילה, הקפטן של הקבוצה. אתה שוכח מזה? נכון. שוכח מזה לגמרי. נכון, לגמרי. רוג'רס נראה טוב. רוג'רס, כן, אבל לא נותן את המספרים. נכון, אבל אתה מרגיש כאילו שזה יגיע. אתה מרגיש שזה יגיע, כן. עוד משהו בהקשר של ג'ון דורן, הוא גדל באנביגדו, מקולומביה. איפה שחמאס גדל, לא? תקשיב, אני מת לעשות דוקו על אנביגדו. אז חתיכת... או פרק. הסיפור שם עם הסמים, והמאפיה, והאקדמיה, שמייצרת כל כך הרבה שחקנים, מפרדי גוארין לחמאס רודריגס, לקינטרה, לא יודע, כל מה שזה, כן, זה חתיכת דבר. אם יש עוד אנביגדו בארץ, זה הזמן שלכם ליצור איתנו קשר? לא, זה חתיכת סיפור. אנחנו לפני הכניסה ל5 הגדולות, אני רק רוצה לומר עוד קודם, שאם אתם מחליטים לטוס למשחק של אחת מהן, או של קבוצות אחרות שהלהבנו אתכם עליהן, אז הנה המלצה, תעשו חבילת חול של פרטנר, ככה תוכלו לטוס בראש שקט, בלי להיות תלויים בווי-פיי, תהיו זמינים כל הזמן עם המספר הרגיל שלכם, תקבלו שיחות כרגיל, או אם אתם צריכים לאמת, אתה יודע, הרבה פעמים שולחים ב-SMS, הקוד זה, כדי לפתוח זה, אז אין לכם את זה אם אין לכם את המספר, פה יש, עם חבילת חול של פרטנר, תהנו מחבילת גלישה 5G גם בחול, תוכלו להיות בקשר רציף, עם כל מי שמחכה לכם בארץ, תמיד מחוברים, לי היו כמה חבילות כאלה בשנה האחרונה, זה מצוין, יש הנחות מיוחדות למצטרפים לשירות באתר פרטנר, המלצה חמה. טופ 5. טופ 5. 5G.
5G, כן. ה-5G שלנו, ריאל מדריד, מקום חמישי. שאני קצת לא, גם אצלי, אבל אני לא שלם עם זה, אתה יודע. אז אתה לא שלם עם זה לכיוון אחד, ואני לא שלם עם זה לכיוון השני. תסביר. זה מאוד מוזר. אם אתה מסתכל על יכולת, בטח מול ציפיות, אתה לא בטוח שריאל מדריד בחמישייה הראשונה, אתה אפילו אומר לי לא בחמישייה הראשונה, וזה מה שאתה אמרת פה. עם זאת, תעשה עכשיו סקר. תשאל מי הקבוצה הכי חזקה בעולם? אני אומר לך שהשם של ריאל מדריד יהיה השם שיעלה הכי הרבה. נכון, בטח אחרי הפציעה של רודרי. אני חושב שריאל מדריד בתכלס, הסיפור שלה עד כה העונה זה סיפור המשחק מול שטוטגרט. אתה רואה משחק של ריאל מדריד בליגת האלופות, עזוב רגע את היריבה. עכשיו היריבה היא שטוטגרט שחוזרת לליגת האלופות אחרי 15 שנה, והמשחק אצל ריאל מדריד. לא אמור להיות סיפור המשחק הזה, נכון? שטוטגרט שלטה במשחק, הייתה הרבה יותר טובה, אבל בסוף ריאל מדריד ניצחה 3-1. לא 2-1, 3-1. כן. אז אולי זה מסביר הכל, שכאילו גם אם זה לא נראה כמו שזה נראה, שחשבנו שזה תהיה קבוצה שאסור לקחת בפיפה, אתה יודע. עם התקפה כזאת, ואלופת אירופה ודאבל, ואחרי שני הפסדים בעונה הזאת, ציפית לקבוצה שהיא בלתי מנוצחת, וזה לא נראה שזה הולך לכיוון הזה, אבל כנראה שעדיין אתה מאמין שהסוף יהיה אותו סוף. אז המציאות יפשו באמצע, אתה מאמין שהסוף יכול להיות אותו סוף, אבל אתה אומר, יש תקלות, רואים את התקלות האלה בדרך, ועדיין אני מרגיש שהיא במקום, היא צריכה להיות יותר גבוה, אבל התוצאות והדרך, בטח מול הציפיות, צמאות יותר שם. התוספת שלהם בפה לא עוברת בצורה הכי חלקה שיש. התוצאות כן בסדר, ריאל הפסידה לליל, שזה מוזר, ריאל לא מפסידה בשלבים כאלה בליגת האלופות. בטח לא לקבוצה כמו ליל. בדיוק. ליל זלזל. אבל ברוב המשחקים היא ניצחה, גם אם זה הלך קשה. בסוף, הכישרון הבאמת עצום שיש בקבוצה הזאת, כן מנצח, כאילו, אתה רואה את זה. זה לא הולך טוב, קשה, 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 אבל הקבוצה כל כך כישרונית, בסוף היא עושה משהו. אתה יודע שאתה רואה את זה גם במתי מגיעים השערים. ריאל כבשה 24 שערים בכל המסגרות. כמה מהם היו במחצית הראשונה? 5? 4. 4 מ-24. 4 מ-24 במחצית הראשונה, 20 שערים במחצית השנייה. הרבה פעמים ריאל מתקשה, ואז הכישרון מייצר משהו, והחומה נפרצת. אתה נתן את הדוגמה את המשחק נגד שטוטגרד, אני אתן את המשחק האחרון נגד ויה ריאל. במשחק הזה היא כן כבשה שער אחד מוקדם, אבל המשחק הזה הוא דוגמה טובה. ריאל לא שיחקה טוב במיוחד. השערים הצפויים שלה במשחק הזה היו סך הכל 0.37. וואו. כלומר, שני השערים שהיא כבשה הגיעו ממצבים לא קלים. הם הגיעו בזכות המסיימים שלהם, והיא ניצחה את אחת הקבוצות בכושר הכי טוב שיש. זאת ריאל מדריד כרגע. אז כשאני אומר את זה, אני אומר, אוקיי, צריכה להיות לא חמישי, צריכה להיות רביעי, שלישי. אבל אני מוסיף לזה גם את קרבחל גמר את העונה. וזה אצלי שם אותה מקום חמישי ולא יותר גבוה. כמה קרבחל חשוב לריאל מדריד, הרבה אנשים יבינו את זה רק שיראו כשהוא לא משחק. נכון, ועכשיו אנשים יגידו, ובצדק, שגם שנה שעברה ריאל מדריד איבדה את כל ההגנה על פציעות, אבל היא לא איבדה את קרבחל. אני חושב שאם זה היה הפוך, זאת אומרת, אחד ממסיימי העונה, בעונה הקודמת, היה קרבחל, ומישהו פצוע היה נשאר במקומו, הוא לא מחזיק את ההגנה כמו שקרבחל החזיק. יש לקרבחל חיבור עם אנצ'לוטי, מקצועי, שתורם כל כך הרבה לקבוצה הזאת. אז יש לה את לוקאס וסקס, ויש את מיליטאו ששחק בפורטו מגנים בני, אבל זה לא קרבחל מבחינת מנהיגות, ווינריות. המנהיגות זה סיפור עם קרבחל. בספרד, חזרו ביומיים אחרי אירו, עשו כתבות ענק, אתה יודע, לשחייה באירו, וחזרו למשחק הראשון נגד קרואטיה, וסימנו שם רגע שמבחינתם היה רגע שחיבר את הנבחרת. בגול נגד קרואטיה, קרבחל חיבק את למין ימל, לא כמו אבא, כמו חבר. וזה ריאל בברצלונה. הם משחקים גם על אותו קונה, ותמיד יש את החיכוכים בנבחרת, והחיבוק הזה, סימנו אותו בספרד בתור מה שחיבר את הנבחרת, וקרבחל הוא באמת מנהיג בפועל, הוא לא מנהיג קולני או משהו כזה. הוא מנהיג בתוך המגרש, בתוך השדה, וריאל צריכה שיניגו אותה השנה, עם כל השינויים שעברה. זה באמת יהיה מאוד, מאוד מעניין לראות איך זה יהיה בלעדיו. מקום רביעי. פה אנחנו כבר לא בדיוק אותו דבר. אצלי ליברפול במקום הרביעי. מוטלה, שם אותה במקום השני. כן. אני גם מבין למה, עוד מעט אני גם אשאל אותך על זה. אני גם מבין למה היא צריכה רביעי. כן, אפשר להבין. בפרמייר ליג, ליברפול ניצחה את כל המשחקים שלה חוץ מאחד, עם מקום ראשון. כשאתה מקום ראשון בליגה הכי טובה, אתה מולד גבוה. בליגת האלופות היא ניצחה פעמיים, שתי קבוצות איטלקיות. עם זאת, היא עדיין לא שיחקה באף מפעל נגד קבוצה שנמצאת בטופ 20, שאנחנו נתנו פה. באף מפעל. נכון. היא לא שיחקה. עכשיו, זה יהיה נכון להגיד את זה גם על מי שנדבר עליה מיד אחרי ליברפול, וקשה לקפוץ, נגיד, לאחד משני המקומות הראשונים,
שהקבוצה הזו היא מאמן חדש, שעדיין לא הראה שהוא מנצח קבוצות גדולות פה עם ליברפול, הוא עדיין לא הראה את זה נגד הטופ של הטופ, או לא קרוב אפילו לטופ של הטופ. ולכן אצלי, עם המקום הרביעי. כן, מדובר בפתיחת עונה הכי חיובית שיכולה להיות עבור ליברפול. אני אמרתי בתחילת העונה שליברפול תסיים מקום שלישי, לא אחד מעל בפרמייר ליג, וגם לא אחד מתחת. אני לא רואה אותה, לא מתקרבת לסיטי וארסנל כבר בעונה הראשונה של סלוט, ואני לא רואה אף אחד שיכולה לעקוף אותה. עכשיו, אני עדיין חושב שהיא תסיים שלישית. אבל האמת, אני לא בטוח שהיא לא יכולה, עשיתי פה שלילה על שלילה. אני כן חושב שהיא יכולה לטפס כן יותר גבוה, מה שלא חשבתי אולי בתחילת העונה, וזה אומר הכל. סלוט פתח בסערה, כאילו דבר לא השתנה בליברפול, ההגנה ספגה רק שני שערים בינתיים, קונטה שבמשחק הראשון של העונה לא פתח, נתנו מחצית לקואנסה, שולט באוויר כמו שמעט שחקנים שולטים, הוא מוביל את הליגה באחוזי הצלחה במאבקים עם הראש, וכשיש לך אותו, פלוס ונדייק בהקשר הזה, אז אם ליברפול עולה ליתרון, והיריבות שלה ישר מתחילות לנסות לשלוח כדורים לרחבה, להגביע וזה וזה, כי ממהרות לנסות להשוות, אין להן סיכוי. אין להן סיכוי. לואיס דיאס סנסציה, מי היה מאמין שלא סלח יהיה מלך השערים של הקבוצה, לפחות זה כרגע, בשערים לדקות בפרמייר ליג, דיאס מקום שלישי כרגע, יש לו בדיוק שער אחד בממוצע ל-90 דקות. אחרי דורן ופלמר או דורן ואלן? אחרי דורן ואלן. דורן כמובן ראשון, אלן שני. ודורן אגב כמו דיאס, שניהם קולומביאנים בנבחרת, כן? איזו נבחרת מליבה? נבחרת הטובה בעולם בעיניי. נסטור לורנצו. הייתה צריכה לזכות בקופה. כן, נסטור פריירים, נו. הייתה צריכה לקחת את הקופה בקופה. וחכה אבל תראה אותם במונדיאל. אני מזכיר, המונדיאל בצפון אמריקה, בדרך כלל שמונדיאל מחוץ לאירופה, אירופאיות מתקשות יותר, זה ההיסטוריה. יש עוד זמן טיפה עד המונדיאל, אבל דורן יהיה יותר טוב לדעתי עד אז. כן, אבל הם ניצחו את ספרד במרץ, על זה אני מבסס את הסיפור. כן, אבל בוא נדבר על ליברפול. מקום שני שלך. מקום שני שלך. דבר. זה נראה, אתמול זה יהיה יותר נכון להגיד לפני יומיים, בהתחשב במועד עליית הפרק. כן. נתת נאום מאוד יפה על מכבי תל אביב, שלא קשור לסיומת, על איך שהיא נראית אצל לזטיץ', אתה יודע, הגיע מאמן עם רקורד מאוד שונה מהחבר'ה הקודמים שהגיעו לפניו, ואתה לא יודע כל כך איך זה יראה, בטח במלחמה, והקבוצה נראית מצוין. קצת נראית מאומנת, נראית טוב, אתה יודע, כל החששות שיכולים להיות לך עם מאמן חדש, התפוגגו, ואותו דבר בליברפול. ובליברפול הוא לא הגיע אחרי רוביקין, גם רוביקין היה בליברפול, אבל זה לא זה, הגיע אחרי קלופ. וזה נראה כאילו, אתה יודע, כאילו קלופ נח, כאילו הוא מחליף אותו ועוד דקה חוזר. זאת אומרת, זה לא נראה שהוא מחליף עכשיו, אתה מאמן אחרי, זה לא נראה מויס אחרי פרגוסון. זה לא נראה. זה נראה מאוד מאוד דומה למה שהיה קודם, שזו המחמאה הכי טובה שאתה יכול לתת לסלוט. הוא עוד לא צריך להביא את עצמו, קודם כל צריך לשמור על הגחלת, ויותר משומר על הגחלת. ועל להביא את עצמו, זה יהיה באמת במשחקים הגדולים, אבל עד עכשיו זה נראה מקום שני בדירוג שלי. מקום רביעי בדירוג שלי, ובמקום שלישי בדירוג שלי, מאמן שההצלחה שלו עוד יותר מסחררת מסלוט. כן. במקום שלישי ברצלונה. הצלחה מסחררת לאנזי פליק, הצלחה עם מקום רביעי, הצלחה מסחררת לאנזי פליק בחודשים הראשונים שלו בתפקיד, ברצלונה עם 8 ניצחונות ב9 משחקים בליגה הספרדית, מקום ראשון. כדורגל מסחרר. כדורגל מצוין, 3 נקודות מעל ריאל מדריד, 7 נקודות מעל אתלטיקו מדריד. פירקנו את מה שעושה ברצלונה כבר לכל מיני חתיכות בשבועות האחרונים, כל פעם זה נושא אחר. בפרק הקודם שהיה שבוע לפני יומיים דיברנו על היציאה לנבדל, והקרבה של ההגנה להתקפה, אז בואו נדבר כן על ההתקפה, אבל לא על ימין ימל, כי עליו דיברנו לא מזמן, וגם עוד לא מזמן, וגם עוד 1000 פעמים. יש לפעמים בסרטים אמריקאים, שמישהו כזה הוא חנון של הכיתה, הלא מקובל, לא רוצים בחברתו, ואז הוא יוצא לחופשת קיץ, בין כיתה, לא יודע מה, י"א לי"ב, יוצא לחופשת קיץ, פתאום בחופשה הוא מתבגר, משתנה, חוזר ליום הראשון של השנת הלימודים החדשה, חתיך כזה וכולם בעיניים פעורות, זה רפיניה. קפטן ברצלונה. מי תלך מכאן כבר? לוואי איזה סופרסטאר, קח את ברצלונה לשמיים. בישולים צפויים, שלישי באירופה עונה רפיניה, אחרי באנה של ויה ריאל וסאקה, יש לו 5 שערי ליגה, 4 בישולים, תגיד, פליק הוא קוסם? כנראה שכן. ואמרת קפטן. קפטן ברצלונה, תשמע, הקפטנים של ברצלונה, מאז שהדבר הזה קיים, זה חבר'ה של המסיע. תחשוב, פויול, איניאסטה, צ'אבי במקביל, מסי, הקפטן האחרון היה סרג'י רוברטו, זה כולם אנשים שנולדו עם הסרט על היד. פתאום, ששחקן כמו רפיניה מקבל את זה, זה ישר מעלה תהיות, אבל
הוא המנהיג של הקבוצה הזאת. הוא כרגע המנהיג של ברסה, ובמשחק שהוא היה קפטן, במשחקים האחרונים גם פדרי על המגרש, ופדרי תכלס, הוא לא למסיע, אתה יודע, מהבטן, אבל הוא כן יכול להיות זה שיקבל את הסרט, ושמנו אותו בתור מנהיג, לא, נותנים את זה לרפיניה, ופליק הולך איתו, ומאוד מאמין בו, וזה נראה שכמו שלמין ימל מוצאים ממנו דברים, אז הוא מחזיר את לבנדובסקי, זה כאילו מעגל חשמלי כזה, כמו שלמדנו אותך בכיתה ד' שמראים, חברים את כל החוטים, אז פליק זה כמובן מעל כל הדבר הזה, אבל כאילו למין מדליק את רפיניה, ורפיניה מדליק את לבנדובסקי, וזה משהו שמאוד עובד. כן, אני אגיד שאם ליברפול הפסידה לפורסט, אז ברסה הפסידה למונקו ואוססונה. נגד מונקו ב10 שחקנים. נכון. לא, שוב, בסדר. אוקיי. וליברפול נראתה יותר יציבה ממנה בליגת האלופות, כמובן החליף פחות שחקנים, וזה, הם לא ניצחו יריבה חזקה. כמו ליברפול. בדיוק, אז זה מה שדומה, אבל כן יש להם הפסד אחד יותר, שלכן שמתי את ליברפול מעל. ליברפול נראית לי יותר בשלה, אם היום חצי גמר ליגת האלופות. אני כן אלך ליברפול, למרות שאני מאמין שברסה יכול לזכות בליגת האלופות. אמרת, הם מדליקים אחד השני, לבנדובסקי מפציץ, ימל, ברור, רפיניה דיברנו, פתאום ברצלונה נראית עם שלישייה התקפית שנראית מהחזקות ביותר שיש לקבוצה בעולם. וואלה, כן, שאתה אומר את זה ככה, כן? מה, אתה חושב? אגב, המספרים, הם המשולש ההתקפי שהבקיע הכי הרבה, הם הבקיעו 23 שערים בכל המסגרות, השלושה האלה בינתיים, זה הכי הרבה יותר מכל שלישייה התקפית אחרת באירופה. אז אתה מסתכל על זה ככה, אתה אומר כן? בעיקר כשלבנדובסקי, תשמע, לבנדובסקי כאילו חזר 5 שנים אחורה, מה זה הדבר הזה? יש לו כמה שערים מעורב? משהו, באזור ה-15. פליק, חביבי. אז זהו, אתה רוצה להגיד קוסם? מה משותף לטרשטגן, אראוחו, קריסטיאנסן, מרק ברנל, גבי פרמין, דני אולמו, פרן טורס והברך של אנסו פאטי. וברור לכולם, נכון? כן. וכל זה קורה בזמן שברסה מצליחה, ואתה שוכח שהחבר'ה האלה, רובם לפחות קיימים, זה מדהים בעיניי, מדהים. מקום שני, מנצ'סטר סיטי, אצל מוטלה מקום שלישי. פעם ראשונה שאנחנו עשינו דירוג כזה, אומנם טופ 10 ולא 20, אבל עשינו אותו כמה פעמים כבר. פעם ראשונה שעושים את הדירוג ואתה לא אומר, בוא נראה אם סיטי ראשונה או לא. נכון? בוא נקרא לזה שלב הפרנקפורט, שלב המחשבות הראשוניות על הדירוג. כן, המחשבות הראשונות. לרגע לא חשבתי אם סיטי מתחילה בטופ 1. לרגע. אז גם אני, זה מה שאני אומר. כן. אתה לא אומר, בוא נראה, לא. סיטי ראשונה או לא ראשונה. לא אמרתי את זה. זה מדהים. בלי רודרי, זו סיטי אחרת. עכשיו, האם יכול להיות שסיטי תזכה בטראבל? התשובה היא כן. אני רוצה להגיד, אנחנו התחלנו פה כאילו עם שלילי, אבל עם מקום שני בדירוג. היא לא 20, כן? האם סיטי יכול לזכות בטראבל? כן. אבל בלי רודרי, מה שאנחנו רואים את סיטי נגד קבוצות גדולות העונה, לא שם דווקא אותה ראשונה כרגע, שנייה אצלי, שלישית אצל מוטלה. בחודש האחרון היא עשתה טקו נגד אינטר, טקו נגד ארסנל, טקו נגד ניוקאסל. בששת משחקי הליגה האחרונים, סיטי מצאה את עצמה בפיגור ב4 משחקים, מתוך ה6 האלה, היא פשוט סופגת הרבה. ובליגה כרגע סיטי ספגה כמו ליברפול וארסנל ביחד. היא פגיעה. היא יותר פגיעה. יותר פגיעה בלי רודרי. בדיוק. ועדיין, זו סיטי, וזה פפ, הוא ימצא מה לעשות. וזה ארלינג הולנד. וזה הולנד, וסיטי נקודה אחת מליברפול, וזה הכל, היא בנקודה אחת מקום ראשון. וצריך לזכור שהיא גם בלי דה בריינה לאחרונה, ובלי פודן כמעט כל העונה עד עכשיו. מה ששם הרבה מאוד על הולנד, שהוא לא מספיק מעורב, כמו משחקים אחרונים, אז היא בבעיה. אבל הנה פודן חוזר. אני רוצה להזכיר לכם, פודן הוא שחקן העונה שעברה. הוא נבחר לשחקן העונה. והוא לא היה בסיטי בכושר כל העונה כרגע. איזה קבוצה מאבדת את שחקן העונה ונראית אותו דבר? אין מישהי כזאת. אז למרות שאין רודרי, ולמרות העניינים המשפטיים, שאגב סיטי ניצחה את הפרמייר ליג בבית משפט במשהו שלשום כבר, ולמרות עזיבה של בגירסטן שדוברה שלשום, וסיטי היא עדיין סיטי. היא עדיין סיטי, היא עדיין הולנד, היא עדיין ברנרדו, היא עדיין דה בריינה, היא עדיין פודן, וגונדואן, ודוקו, וגריליש, וסביניו מהעונה הזאת, ויש מצב שהם מזלזלים בה אולי טיפה יותר בידי, אומרים היא ירדה, ווואלה יש מצב שהדיבור הזה ידרבן אותה לעונה הכי גדולה שיכולה להיות דווקא. מה סימן ההיכר הכי גדול של מנצ'סטר סיטי בשנים האחרונות בליגה? חודשי הסיום. בואו נעבור על 11 המחזורים האחרונים בליגה שמצפים העונה לסיטי. פורסט בחוץ, ברייטון בית, לסטר בית, יונייטד חוץ, פלאס בית, אברטון חוץ, וילה בית, וולפס בית, סאות'המפטון חוץ, בורנמוט בית ופולהאם חוץ. בעונה שעברה היית אומר זה 11 ב-11. בדיוק, אז אני אומר, עכשיו אני שם גם ליגת אלופות בה, מטבל עם גביע, היא כן יכולה לסמוך על זה שהיא תעשה את הרייס הזה בסוף. כן.
היא נפטרת מליברפול וארסנל בפברואר, יש לה טוטנהאם גם בסוף פברואר, זה חודש קשה, יש לה גם ניוקאסל, יש לה גם צ'לסי בסוף ינואר, היא מסיימת את המשחקים הקשים בחורף. רודרי נפצע, אבל הלוז לא נפצע. הלוז מאפשר לה לסמוך על זה שהיא תגיע לשם. האם זה בטוח יקרה? לא, השנה זה נראה פחות, אבל זה עדיין שם. ומאוד מעניין אותי, אבל מי יהיה השחקן שיגיע לקישור בינואר? גונדואן שם, צריך לזכור, כן. וקובצ'יץ' עכשיו הבקיע 2, בסדר, אבל אם היא תוכל, כלומר לא יטילו עליה איזה הגבלה, עשיתי תביא קשר. אולי פליניה באמת והשאלה? אולי, אתה יודע, סובימנדי שזה סירב לליברפול, כל מיני. יש שמות. אני בכלל לא אתפלא אם עכשיו בינואר אנחנו עושים שוב דירוג וסיטי ראשונה, כן? אבל עכשיו, הרבה בגלל פציעת רודרי, היא במקום השני, וזה משיך למקום הראשון אצל שנינו, ארסנל. קבוצה של בוקאיו סאקה. קבוצה שהצליחה לאבד את האליפות בעונה שעברה, היא לא ראשונה כרגע בטבלת הפרמייר ליג, אבל עדיין, ארסנל היא הקבוצה הטובה ביותר נכון לעכשיו. עכשיו, אצל ארסנל נכון לעכשיו, מאוד יכול להיות אומר שבאפריל-מאי זה משהו אחר לגמרי. אבל נכון לעכשיו, בהחלט. התוכניות של ארטטה הולכות ונראות יותר מגובשות, מבחינת הבנה של השחקנים וביצוע, יותר ויותר מגובש מחודש לחודש. מה שהוא רוצה מטימבר הולך ומשתפר, מה שהוא רוצה מקלפיורי הולך ומשתפר, מה שהוא רוצה מאברץ עוד מהעונה שעברה הולך ומשתפר. ועכשיו מיקל מרינו נכנס, לא לזלזל בזה, מיקל מרינו הוא שחקן מדהים. הוא יכול לשדרג את ארסנל לא כרוטציה, אלא ככוכב. ככה אני חושב לפחות. וסאקה, אמרת עכשיו, לא מבינים מספיק מה הוא עושה. יש מעט מאוד שחקנים שנראו כמו שבוקאיו סאקה נראה עכשיו, בשנים האחרונות בכדורגל העולמי. מעט מאוד שחקנים. הוא כל משחק נותן לך משהו, לא משנה נגד מי, איפה, מתי. 7 בישולים ב7 משחקים. אין היום, כמה שחקנים היום, אם אנחנו מדברים בטח על כושר נוכחי, אתה אומר אני בונה קבוצה, אני לוקח אותם לפני סאקה. כמה? כמה יש? שאלה טובה. תחשבו על זה רגע עם עצמכם. זה ברמה שאני לא בטוח שאני אומר אמבפה עכשיו, אתה יודע. נכון. מטורף. אני כנראה אגיד אמבפה, אבל עדיין, אתה לא בטוח. אבל אתה מעורר כאילו. כן. אתה לא אומר... תחשבו, כמה יש? אין כזה הרבה, הוא פשוט נותן לך מה שצריך. כל משחק. לא פעם כן, פעם לא, לא 3 פעמים כן, פעם לא. 100% מהפעמים, הוא נותן לך הכל. גם ביורו ראית את זה, שאנגליה התקשתה... אין הרבה שחקנים שאתה לוקח לפניו. ארסנל עוד לא הפסידה עונה באף מסגרת. וזה לא שכל המשחקים שלה היו קלים. היא עשתה תיקו מול סיטי, למרות שצריכה מחצית ב10 שחקנים, אז בואו איך שהיא נראתה המחצית הזאת. היא ניצחה את וילה בברמינגהאם. אנחנו זוכרים מה עשתה אסטון וילה לארסנל ולסיטי בעונה שעברה? היא ניצחה את וילה בחוץ. היא ניצחה את טוטנהאם בדרבי בלי לספוג. היא ניצחה את פריס סן ז'רמן בצ'מפיונס בלי לספוג. אני אומר, לא התלבטתי, והיא תהיה מקום ראשון. לא התלבטתי. וזה מדהים. ההגנה של ארסנל, זה כבר מתחיל להזכיר לי את יובנטוס של השנים הגדולות, שאתה יודע שאם יש לך עכשיו משחק, שאתה צריך להוציא משהו מארסנל, תהילים, אתה יודע. כן. זה מרגיש... ראיה, משהו קורה לו השנה. מה זה? ראיה, מה שקורה לו השנה. גלו-אפ מטורף. אני חושב שארסנל זה מרגיש כמו סיטי שלפני 2 יש לך 4 בלמים פתאום על המגרש. אז מאיפה אתה אמור להכניס מאיפה אמור להגיע הגול? ודקלן רייס לפניהם. ופרטי גם יכול... תשמע, איך אני נותן גול? ועכשיו מיקל מרינו גם נכנס שם. ראית את סיטי, ב10 שחקנים כמה קשה היה לה לתת את הגול. כן. גבריאל משתפר מעונה לעונה, נהיה בלם על. סליבה שדרג לקח את ארסנל רמה למעלה. קלפיורי משתלב טוב. בן ווייט כבר 3 שנים, אחד הטובים בעולם. טימבר משתלב טוב. טימבר כאילו לא נפצע. תשמע, זה נותן לך יותר ביטחון מהתקפה טובה, שיש לך הגנה כזאת, עם כל הערכה הענקית והעצומה לסאקה. זה מה ששם את ארסנל במקום ראשון, לא סאקה, ולא מרטינלי, ולא אברץ, ההגנה הזאת. מקום ראשון. זה אומר גם שסיימנו בגדול. נכון, פרק שני. יש לי רק משהו אחד להגיד, כן? אוקיי. נוסף, לא, אמרת, פרק שני, שוב, בזכיר, פרק שעלה ביום שלישי, פרק רגיל של הכל מקצועי, אנחנו 2 פרקים השבוע. הדבר האחרון שיש לי להגיד, זה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו קוויז מות עליה. נכון. על ליגת האלופות, שזה קשור לרוב הקבוצות שהיו פה. אז יש לי שאלה ראשונה על ליגת האלופות. האם ארסנל אינטר זה המשחק שאתה הכי מחכה לו? איזה משחק? בסנסירו.
יואו. תשמע, זה גמר. יואו. ברמה זה גמר. רגע, זה שתי הגנות הכי טובות. אבל אני אתן לך עוד משהו, אתה נתת מקודם כזה בחטף, ואם יש היום זה נגד זאת, אז אמרת, ברצלונה, ליברפול. וואו. תביא לי לראות את זה. זה המשחק, זה כמו, זה ששבש וזה, אתה יודע, וזה שחמט. כן, נכון. שתי הגנות הכי טובות בעולם. משחקים אחרים. ארסנל ואינטר. עזוב רגע את הפתיחה של יובנטוס, גם ברמר נפצע. יש מצב שזה שתי הגנות הטובות בעולם. 2 מה-4 הכי טובות שיש. כן, כן. אז אנחנו הולכים לעשות קוויז על ליגת האלופות, זה חידון שלנו באפליקציה, אם אתם לא מכירים, יהיה, תוכלו להוריד בתיאור של הפרק את הלינק. אם אתם צופים בנו ביוטיוב, תישארו. טוב, חברים, אז אנחנו פה בעוד משחק קוויז. עוד אחד. אחרי הערב כן, היה שבוע ערב העמוס לפני יומיים. אבל אנחנו לא יכולים, אתה יודע שחזרתי מהערב הזה, ובבית לפני השנה שיחקתי קוויז במיטה. מושלם. אתה כבר מכור? מושלם. אתה כבר מכור. כבר, כאילו שקשה לי להתמכר למשהו כזה. מוטלה, אתה הבא בתור אוקיי, שמצטרף אנחנו אלינו. בחידון כדורגל. יאללה. חידון כדורגל, קוויז. העברות. 8 שאלות, בעיקר, כן. העברות, זה אתם הכי אוהבים. כשאני בא להכל מקצועי, אני יודע שזה העברות. יאללה, אנחנו יאללה, 5 מתחילים. שניות. טן, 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 טן. דור מחשב, ונראה מהויות. 8 שאלות. יאללה. איך שאני יודע. יס. זה דברים שהם רק כזה... טעיתי. רק אני טעיתי. מה עשית? לא, זהו, לחצתי כן. זה היתרון של פיפה לפעמים, נכון? שפיפה נותן לך את ה... שיש לי אותו במודל... איך לא ידעתי את זה? אני חושב שאני יודע. וואי, אני חושב שאני יודע. בסדר, שלושתנו על אותו... שלושתנו צדקנו, ססוולו. כן, זה קל. יחסית, אני יודע. חשוב. קדימה. חשוב לנו. טוב, כן. נו. כן, זה הבוס כמו רוב כן, שחקני כמו כל השחקנים שבאים ללייפציג, נו. בחייכם. וזה X3, מעניין, זה דרגת קושי הכי גבוהה. כן, קטע. כל הכבוד. קטע. וואו, זה ממש... זה קשה. להמר. אני חושב שאני יודע, כמה שאני צודק. זה קשה. הלכתי איתך, ונראה לי אני... אוקסבורג? היידה. מוטלה. מוטלה, מה? מאיפה? רוטר שעכשיו כבר לא בלידס. כן. זה קל. זה קל. נכון? לא, אוי ואבוי. גבי זאת כתבת זלת כי הוא הלך לזלת. לא, מאיפה הוא בא? בורדו, ירדת למקום אחרון. עונה אחת בבורדו. אוי ואבוי. רק גולים מחוץ לחווה. מוסד... אוקיי, קליל. יואו. איזו טעות. לא, שתינו. גבי זאת. הרסתי לעצמי פה את הכל עכשיו. הוא הלך לי לסעודיה. יש לו שתי שאלות, בוא נראה. אוקיי, שתי שאלות. לא, זה אתה שתי... וואו, איזו טעות. ויקטור אוסימן. זה די קל, גם. כן. דליל ברור. תראה מה זה, תראה מה זה. יש לך עוד שאלה. איך בן אדם גמר את עצמו. אולי מוטלה על אי הבנת השאלה, על אי הבנת השאלה, בן אדם גמר את עצמו. קל. וואו. לא, כן. מי טעה? אני. כן? מלגה. מלגה, תקופת הווניסטלרוי וחואקין וזה. יש, טוב, אוקיי. שמת האחרון? מוטלה, צדקת בכל השמונה? מה זה? מוטלה פגע בכל השמונה. וואו, לא, זו הצגה, מוטלה, זו הצגה. אחרי שטעיתי עם אוסקר, שבוע שעבר, הייתי חייב לתקן. הצגה. טוב, חברים, כיף איתכם כמו תמיד. אתה יודע שעשינו את הלייב, אז כולם כתבו לי, לא חוכמה. אתה מנצח את זה, אתה מנצח את מוטלה. ניצחת אותי אבל בראשון. אז אמרתי, ניצחתי, אבל הנה, עכשיו אתה בא ונותן לי בראש.